עכשיו זה, אנחנו נמצאים בימים שנקראים ימי השובבים, פירוש הדבר שאנחנו קוראים בתורה את הפרשיות של יציאת מצרים. שובבים זה ראשי תיבות של הפרשיות, שמות וערה, בו, יתרו, משפטים. כל העניין של היציאת מצרים, רבנו ארי הקדוש כותב שלמעשה כל שנה בתקופה הזאת מתחדש עניין יציאת מצרים. לכן גם ידוע שיש על פי דברי המקובלים תיקונים מיוחדים, יש הנהגות מיוחדות לימים האלה. מכאן אנחנו לומדים שלמעשה עניין יציאת מצרים כל שנה מתחדש בתקופה הזאת, ויש לנו עבודה בזה, יש לנו עבודה רוחנית בזה לצאת ממצרים. או אם נדייק יותר, כמו שמישהו שאל אותי לפני כמה זמן, אמר לי, הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים לפני 3,300 שנה, אז יצאנו ממצרים, מה אנחנו עושים מאז ועד היום? אמרתי לו שמאז ועד היום אנחנו מוצאים את מצרים מתוכנו. אז יש שתי בחינות ביציאת מצרים, יש לצאת ממצרים ויש להוציא את מצרים מתוכנו. זה שתי יציאות מצרים, שתי בחינות ביציאת מצרים. כמובן שבעומק הדבר, הכוונה של הדברים זה, יש מציאות שנקראת, מצרים, ואנחנו צריכים לצאת ממנה, וזה ימים שמסוגלים. היום נתבונן קצת, ניכנס קצת לעומק הדבר, מהי העבודה שלנו, ומה זה נקרא בעצם מצרים, שאנחנו צריכים לצאת, כי מצרים מלווה אותנו. התרבות, כמובן התרבות, הרוחניות של העניין של מצרים מלווה אותנו עד ביאת משיח צדקנו. אנחנו תמיד צריכים, אנחנו מתמודדים עם המציאות הזאת. מתוך הלימוד, ההתבוננות בפרשיות, נראה קצת מה זה העניין של יציאת מצרים. אנחנו רואים, כמו שאנחנו רואים בפרשה, הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו, אומר לו, לך לפרעה, תגיד לו, השם שלח אותי אליך, שלח את עמי ויעבדוני, תשחרר את עם ישראל, אני רוצה שהם יבואו לעבוד אותי. כאשר משה בא לפרעה, הוא אומר לפרעה, פרעה אומר לו, מי השם אשר אשמע בקולו? לא, אני לא מכיר אותו. אומרים חז"ל, פרעה ביקש מהחכמים שלו, החרטומים, שיביאו לו את כל הספרים, על כל כוחות הבריאה, הוא אומר, אני רוצה לבדוק בספרים שלי, אם יש מישהו, אם כתוב שם מה שאתה אומר לי, השם. הוא אומר, תשמע, הוא בודק את זה, הוא אומר לו, אין שום דבר, אין, אצלנו בספרים לא כתוב שום דבר על הקדוש ברוך הוא. מה זה השיחה הזאת? האם זה השיחה עם איזה בן אדם שוטה, שבכלל על מה הוא מדבר, איזה ספרים בכלל יש לו? מה בכלל הנקודה שלו? כתוב בזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש כותב את זה בכמה מקומות, וזה מובא בעוד מקומות בחז"ל, שפרעה והחכמים שלו היו מהחכמים הגדולים ביותר שהיו מימות עולם. הם ידעו סודות והנהגות ויסודות בבריאת העולם, מה שמעט מאוד אנשים יודעים את זה. מי שקצת מכיר קצת מה שקורה היום בעולם, כל הגילויים של במאה השנים האחרונות, למשל באמריקה המרכזית, אמריקה הדרומית, גילו פירמידות שבנויות בדיוק לפי העיקרון של פרעה. עד היום, הטכנולוגיה שלנו, עם כל ההתקדמות וכל הפאר של ההתקדמות, לא יודעים איך פרעה בעצם בנה את הפירמידות שלו. מאיפה היה לו גם זה, מנופים כאלה של להרים אבנים של עשרות טון. היום אין מנופים לזה. ועוד דוגמה, עד היום יש לנו, אנחנו רואים את זה מול העיניים, חרטומים, סליחה, לא חרטומים, חנותים, מתים שהם חנתו אותם. כל הטכנולוגיה, כל ההתקדמות המדעית שלנו היום לא יכולה לחנות בן אדם שיהיה קיים לאלפים של שנה. והם כן ידעו את זה. רואים, אנחנו רואים שהיה להם חוכמות מאוד מאוד גדולות בדבר הזה. אבל באמת, החוכמה של פרעה זה עוד יותר עמוקה ויותר פנימית. זה החוכמה למעשה של העבודה הזרה בעולם. כל השורש של העבודה הזרה בעולם היה לפרעה. כל הבחינות שאנחנו מוצאים בדורות שלנו של עבודה זרה, כל הדורות, כולל הדורות שלנו, הכל זה נמשך בעצם מפרעה. אבל הפרעה אומר, אני יודע סדרים שלמים בהנהגת העולם. הנה, אני גם ממשיך שפע גדול לעולם. מה אתה עכשיו, משה, בא ומספר לי סיפורים שיש כוח עליון, שאני צריך להתבטל אליו ולשחרר את העם שהעבדים שלי פה כבר כמה שנים, שמשה רבנו בא אליו, זה כבר 210 שנים. אומר לו, 210 שנים זה דורות, זה כבר הרבה דורות, הם עבדים שלי,
אתה בא עכשיו ואומר לי, שלח את עמי ויעבדוני, מי השם? מי זה, מי זה הכוח הרוחני הזה, שאתה אומר לי שאני צריך להתבטל אליו, להתבטל אליו. כל כך פרעו חזק בדבר הזה, שאין מציאות כזאת, אין מציאות שיותר גדולה, ויותר חזקה, ויותר עליונה, מכל מה שהוא מאמין ופועל עם זה, עד שאנחנו רואים, שפרעו מתחיל לקבל מכות, מכה דם, אתה לא רואה שינוי בטבע, הוא לא מתפעל מזה, במכת צפרדי, הכינים, עד העשר, כל העשר מכות, אמנם זה נכון, מהמכה חמישית ואילך, נתלה ממנו כבר הבחירה, אבל עד המכה חמישית, עד המכה חמישית, איך אתה בפרעו, פרעו בעצם, מאיזה נקודה, מאיזה מקום אתה בא, אתה לא מתבטא למשה רבנו, אתה רואה, משה רבנו עושה מה שהוא רוצה, הוא מרים את היד, כל הארץ מתמלא בצפרדים, אהרון נתן מכה ביאור, כל היאור הופך להיות שבוע ימים, אתם רק שותים דם, אין לכם מציאות אחרת. מאיזה נקודה פרעו, מאיזה מציאות פרעו בעצם, לא מיד מתבטא למשה רבנו. בדרך אגב, כבר בפגישה הראשונה, קודם כל צריך לדעת, כמה שומרים, כמה כישופים, כמה עבודה זרה היה להגיע לפרעו. מה זה פשוט להגיע לפרעו? זה הכל הארמון שלו היה מוקף באינסוף מסכים, חומות, הסתרות וכישופים כדי להגיע לשם. פתאום אתה מוצא את משה רבנו בתוך הארמון. אתה אומר לו מה אתה עושה פה, הוא מראה לך סימנים. אחד הסימנים היה, והאבלה מתה אהרון את המטות של החרטומים. הרשי כותב, רשי מביא את זה בשם מדרש חזל. היה להם צורה של כישוף, מטה, נחש, נחש, מטה, בסדר, משחקים עם זה. אבל הפלא היה שלא הנחש של אהרון בלה את הנחשים שלהם. לכן כתוב בתורה, ויבלה מטה אהרון את המטות שלהם. מה זה המטה? בשעה שהוא היה מטה הוא בלה את זה. ופה כבר, זה כבר גם, אתם גם כבר לא מבינים מה הולך פה. הכוונה פרעו והחכמים, אתם כבר לא מבינים. איך מטה בולע המטות, זה כבר, גם לפי כל מה שהם יודעים, הם כבר לא יודעים, זה כבר אין להם פירוש לדבר הזה. אם כך, כל זה, ופרעו מתווכח עם משה, ופרעו סובר שהוא נמצא במקום יותר חזק ממשה רבנו. כל מה שהוא רואה, הוא סובר ש... איך זה יכול להיות? מה מסתתר בעצם, אחרי כל החוכמה של פרעו, שפרעו סובר שהוא בעצם נמצא מעל משה, והוא אומר, מי השם אשר ישמע בקולו? אני לא מפחד ממנו. יש לי כוחות רוחניים יותר חזקים מהשם. אז זה קצת נתבונן קצת בעומק, זה יסוד מאוד מאוד גדול. בעבר קצת דיברנו מאיפה זה בכלל מתחיל לצמוח הדבר הזה. השורש של הצמיחה כמובן זה מחטא אדם הראשון. מחטא אדם הראשון מתחיל העניין הזה. אנחנו לא נעסוק כרגע בחטא אדם הראשון, אלא במציאות שכבר קורית אחרי החטא. מה המציאות? למעשה בעקבות החטא של אדם הראשון, בעקבות הגירוש של גן עדן, עד שיבוא משיח צדקנו, באמת פועלים בעולם שני כוחות כלליים עיקריים. אחד זה הקדושה, אחד זה הטומאה. הקדושה, זה כמובן הקדוש ברוך הוא, וזה התורה, וזה הצדיקים, וזה המצוות, בזה אנחנו מתחברים ופועלים בעצם בתוך הקדושה. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה, ורצה בעבר, ורוצה בהווה, וירצה בעתיד, עד שיבוא משיח צדקנו, שאנחנו באים לעולם הזה, אנחנו באים למציאות של עבודה, של בחירה, אנחנו מתמודדים. כל הזמן יש במציאות שלנו, בתוך המציאות שלנו, לעולם יש התמודדות ומלחמה ובירור. הבירור שלנו זה תמיד, וזה בעצם הבירור העמוק והפנימי, בין הטוב ובין הרע. יש לנו אפשרות לקבל חיות שמחה מהטוב, אבל גם יש אפשרות לקבל את זה מהרע. אנחנו תמיד מתמודדים בזה. בכל דור ודור, תמיד יש את הבחינה של הצדיק, שהוא בעצם מאיר וממשיך לעולם את הנקודה של הקדושה, זה לעומת זה עשה אלוקים, תמיד יש לעומת זה את הבחינות שממשיכות את התאומה לעולם. אם נתבונן בעומק הדבר, על מה המלחמה פה בעצם? על מה, איפה ההתמודדות? נכון, ההתמודדות זה בין הטוב והרע, וההתמודדות היא בתוכנו, אבל נחדור לזה עוד קצת לעומק. קצת הזכרנו את זה בשבועות האחרונים, שזה נקרא נקודת אבת, או אבת מלך, שזה למעשה סוד השכינה, גלות השכינה, הגאולה של השכינה, נמצא בעצם בנקודת בירור אבת, ושם זה עיקר ההתמודדות בעצם בין משה לפרעה. נסביר למה הכוונה. בשבוע שעבר הזכרנו קצת את הנושא הזה, שבכל אדם, בכל אדם, באמת בכל נברא, אבל אנחנו כרגע מדברים עלינו, על המציאות שלנו,
יש שני כוחות עיקריים וכלליים. כל אחד בנוי כל אחד מאיתנו בנוי בשתי כוחות עיקריים וכלליים. אחד זה נקרא כוח הבן, אחד זה נקרא כוח הבת. בשבוע שעבר דיברנו על זה שהבן זה היכולת של האדם ללמוד ולהבין דברים, שזה נשמת רוח הפיה, והיפח באפיו נשמת רוח חיים, נשמה זה כוח השכל שיש בתוכנו, אנחנו יכולים ללמוד, אנחנו יכולים להבין דברים. עוד בחינה בבן, עוד בחינה נוספת בבן, זה המלחמה. כי בעולם הזה כל דבר דורש מלחמה. אי אפשר, גם בגשמיות, גם ברוחניות. אפילו בדבר הכי פשוט, אדם פותח עסק, אדם מתנהל באיזשהו מציאות פה, הוא לא יכול לפעול בלי מלחמה, בלי התמודדות. כל דבר שאדם רוצה לעשות, יש מניעות, יש קשיים. כנגד זה צריך כוח, זה נקרא כוח הגבורה שבנפש. אדם צריך להתמודד כנגד הדבר הזה. ודאי שברוחניות זה עוד יותר קשה. ההתמודדות הרוחנית יותר קשה, כי יש יצרה שמפריע לנו. אז צריך להילחם כנגד היצרה. כוח הבן באדם זה למעשה כוח הלימוד, החוכמה, והכוח של להילחם על הדבר הזה. זה נקרא כוח הבן. כוח הבת, כמו שהזכרנו, לאחרונה כמה פעמים דיברנו על הנקודה הזאת, כוח הבת זה העיקר, זה תכלית הבריאה. זה לכן כתוב לעתיד לבוא, אומר שלמה המלך, אשת חי, זה הבת, עטרת בעלה. היא תהיה הכתר של הבריאה. עטרת זה לשון כתר. מה זה כוח הבת? מה זה נקרא כוח הבת שבנפש? כי לכל אדם יש בן ובת, זכר או נקבה ברעם, זה בכל אדם יש את שתי הבחינות האלה. כוח הבת זה מציאות שורשית מאוד בכל בריאת העולם ובבריאת האדם. כולנו נמצאים במקום שאנחנו חייבים לחפש ולקבל תענוג, שזה כולל חיות, שמחה ואושר. אנחנו פה נמצאים בעולם במצב של חסרון. כל אדם באשר הוא, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, לא משנה ימין, שמאל, הכל, המציאות שאנחנו חייבים לקבל, לחפש, ואיך אנחנו מקבלים חיות, איך אנחנו מקבלים שמחה, איך אנחנו מקבלים עושר. והקדוש ברוך הוא ברא אותנו במציאות החסרון, וזה מה שאנחנו גם אומרים בברכה האחרונה, בורא נפשות רבות וחסרונן, על כל מה שבראת. הקדוש ברוך הוא ברא את הנפשות, הוא ברא אותנו עם החסרון. לכן למעשה, המעשה של כל אדם בעולם, לא משנה מי הוא, הוא מחפש חיות, הוא מחפש עושר, הוא מחפש שמחה, והכותרת הכללית של זה, התענוג. לא נברא אדם, כמו שהזכרנו בשם הרמח"ל, לא נברא אדם אלא להתענג. אנחנו תמיד מחפשים את זה. המקום של החיפוש, של התענוג, של החיות, של השמחה, זה נקרא כוח הבת שבתוכנו. או הנוקבה, הבת, האשת חיל, זה בעצם הבחינה, אין אדם שהוא לא נמצא, ואין אדם גם שלא מחפש את זה לעולם. אז אם כך, כמו שאמרנו, איפה הבחירה של האדם? מאיפה אנחנו בעצם שואבים את התענוג ואת החיות שאנחנו צריכים את זה בתוכנו? באופן כללי, הקדוש ברוך הוא ברא, בשביל העבודה, בשביל הבחירה, הוא ברא שתי צינורות כלליים. צינור אחד זה צינור הקדושה, צינור אחד זה צינור התומה. זה לעומת זה עשה האלוקים. שתי הצינורות האלה נותנים לנו חיות. שתי הצינורות האלה נותנים לנו את המציאות שלנו פה בעולם הזה. העבודה שלנו זה לברר מאיפה לשאוב את החיות. איפה המקום האמיתי באמת, שם אנחנו באמת חיים, שם אנחנו מתענגים, שם אנחנו יכולים להתעלות ועד רבה להיבנות ולא להרס. מאיזה צינור? אבל בעומק הדבר, הנקודה העמוקה היא, מאיפה אנחנו מכוונים בדעתנו ומחפשים להמשיך את החיות ואת השמחה. פה זה הוויכוח בין משה רבנו לבין פרעה. פרעה זה בכל דור ודור, אתה רוצה לדעת, פרעה זה נמשך כל הדורות, כל פעם זה בלבושים אחרים ובדרכים אחרות, אבל למעשה הוויכוח בין משה ואהרון זה ויכוח עד שיבוא משיח צדקנו, לעולם יש את הוויכוח הזה. מה פרעה טוען? מה הטענה בעצם של פרעה? פרעה אומר, אני יודע איך להמשיך חיות, שמחה ואושר לכל בני אדם. לכן אתם חייבים להשתעבד אליי, אתם משועבדים אליי, לא מכוח משהו חיצוני, לא בגלל שאני שליט ויש לי צבא שמשעבד אתכם, גם זה יש, גם זה, אבל השיעבוד של פרעה הוא הרבה יותר עמוק ופנימי. פרעה אומר, אני יודע, יש לי חוכמות כאלה, והיה לו באמת חוכמות כאלה, אני יודע איך להמשיך לעולם השפעות נפשיות רוחניות, איך למלות לכם את כל התאוות, את כל הרצונות שלכם, אני חיה אתכם. אני יודע איך להמשיך לכם את החיות ואת התענוג. והוא לא יודע שיש מציאות אחרת. פרעה לא יודע שיש מציאות אחרת. הוא קיבל מאבותיו, מאבות אבותיו, במשך דורות,
את כל, זה נקרא כל הדרכים של העבודה זרה בעולם. עבודה זרה זה לא דבר טיפשי חסר טעם. עבודה זרה זה יסודות איך להמשיך בעצם חיות, תענוג, עושר ומציאות של חיים שלמה, ופרו הוא אחראי, הוא אחראי על כל המהלך הזה. הוא היה החכם הגדול ביותר בכל הדברים האלה. כשמשה רבנו בא ואומר, שהקדוש ברוך הוא שלח אותי להגיד לך, השם שלח אותי להגיד לך, שלח עמי ויעבדוני, מה זה ויעבדוני? הם יהיו עבדים שלי. מה הכוונה עבדים שלי? בעומק הדבר, מה זאת אומרת להיות עבדים לשם? פירוש הדבר הזה, יש מציאות אחרת לגמרי, שיש את המציאות של הקדוש ברוך הוא, והוא יכול להחיות ולתת עושר ושמחה ותענוג לכל אדם, אבל בפרט לעם ישראל, ועכשיו הם יוצאים מהעבדות שלך, מהחיות, מהיניקה שהם מקבלים ממך, הם יוצאים משם, והם הולכים לעבוד עכשיו את הקדוש ברוך הוא. השם, זה פרו אומר למשה, מי השם אשר ישמע בקולו? מי זה הדבר הזה? אין כזאת מציאות. הוא הלך לספרים של העבודה הזרה שלו, שלפי חוכמתיו הם היו אמיתיים, לפי המציאות שלו. הוא אומר, הנה תראה, אני אומר שם, שם תומה, אני ממשיך חיות, אני ממשיך תענוג. פה זה, בתוך זה, במצרים של אז, כשיוסף פגש את האחים בפעם הראשונה, הכל בהתקסיה, אז הוא אמר להם, ערוות הארץ באתם לראות. מה זאת אומרת ערוות הארץ באתם לראות? מה הכוונה? באתם פה למסיבות טבע שיש פה. הרי מצרים של אז, מצרים של אז, מישהו שאל אותי מה היה במצרים של אז, אמרתי לו, תראה, להסביר את זה בפירוט אנחנו לא יודעים, אבל תיקח את תאילנד, מנהטן, ריו די ג'נרו, תכניס את זה לתוך תמצית אחת, זה מצרים של אז, אבל הרבה יותר. הרבה יותר בעוצמתי. אומר, זה הם, זה, כל השיגונות של היום, זה ניצוצות שנפלו ממצרים של אז. כל התאומה של העולם הייתה אז. כתוב במדרש, לא במדרש, מדרש ידוע, עבד לא ברח ממצרים. היה עבד, בו רוצה לברוח ממצרים, היה מגיע לשערים של מצרים, היה מדרש רבה, היה שומע נביחות של כלבים וחוזר. מה הוא היה? מה זה הנביחות של הכלבים? אתם יודעים מה זה הנביחות של הכלבים? זה כלב, זה כולו לב. זה נביחות בתוך הלב שלנו. שברגע שבן אדם היה רוצה לצאת ממצרים, היה שומע צעקות פנימיות בתוכו. מה, לאן אתה הולך? אתה הולך לשממה, לא יהיה לך חיות, לא יהיה לך שמחה. מה, אתה עוזב את המסיבה שלי, אתה עוזב את התאווה שלי? ממה תחיה? זה הנביחות של הכלבים. לא יהיה לך חיות במקום אחר. אתה לא מבין, פה זה שורש החיות. לך למקום אחר, אתה הולך למדבר שממה, אין מציאות אחרת. וזה האמונה שלהם, האמונה שלהם הייתה, שבאמת אין מציאות אחרת. אם נשאלת שאלה, האם אנחנו מכירים אנשים שהיום מאמינים בזה? התשובה היא, שלא רק שיש אנשים שמאמינים בזה, לצערנו הרב זה גם קיים בתוכנו, האמונה, עדיין קיים בתוכנו. אומנם אנחנו משתדלים לברר את זה, אנחנו משתדלים להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא, ולהאמין שהוא נותן לנו את החיות, אבל מדי פעם בפעם, איזה פרו קטן בתוכנו אומר, תדע לך, אל תהיה קיצוני, כי אם אתה תהיה קיצוני, לא יהיה לך חיות. דוגמה ללחישה, לדיבור של פרו בתוכנו. לפעמים קורה, בן אדם שמע איזה שיחת חיזוק, התחזק, בגודל המעלה של שמירת עיניים. אדם מחליט, זהו, אני הולך ברחוב, אני שומר את העיניים. אתם יודעים כמה פעמים אנחנו שומעים את פרו, אומר לנו, לוחש לנו באוזן, תדע לך, אני לא עכשיו הולך לשכנע אותך, רק תבין, אם אתה הולך בקיצוניות על עניין של שמירת עיניים, אתה מפסיד חוויות ותענוג, עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. מבריאת העולם לא היה כאלה חוויות. אתה הולך לוותר על זה? מה, אתה רוצה להגיד לי, זהו, אתה קיצוני בדבר הזה? לא תראה את זה יותר לעולם? יתר על כן, כתוב שאצל היצר הרע, סתרא אחא חוצפה תשגה. אתה יודע מה הוא טוען, מה הוא צועק, מה הוא לוחש לנו? הוא לפעמים אומר לנו, תדע לך, אפילו לקדוש ברוך הוא אין תענוגים כאלה. אל תתבלבל. אתה תעזוב אותי לגמרי, תדע לך, אתה הולך להפסיד. אתה הולך להפסיד. וזה בעצם, זה הנקודה של כל השורש של העבודה זרה, שהיא פועלת בעולם מכוח התאוות שלנו. מכוח התאוות שלנו היא פועלת בעולם והיא משפיעה עלינו. עכשיו, היום זה בהתקסיה. זה היה יותר בהתגליה, הטענה הזאת. גם עכשיו זה, העולם רוצה עוד מעט להכריז את זה בגילוי. אי אפשר לחיות, אין מציאות, אין קיום, בלי השעבוד לתאוות. זה המהות הפנימית של פרו. משה בא לגלות למצרים, אבל לא המצרים זה העיקר. לא פרו זה תכלית השליחות של משה. מי זה התכלית של שליחות של משה? עם ישראל. לעם ישראל הוא בא לגלות, יש מציאות אחרת.
והכי קשה זה, של למשה, הכי קשה זה התמודדות עם עם ישראל. מדוע? כי עם ישראל בעצמו קשה לו לקבל את זה. אז זה הקושי שלנו לקבל שבאמת יש לקדוש ברוך הוא מציאות כזאת הכי טובה בעולם. צריך הרבה שנים של עבודה ובירור ולהפנים את זה ולהשיב אל הלב שבאמת אצל הקדוש ברוך הוא יותר טוב מאשר אצל פרו. זה לא פשוט. לכן עם ישראל יצא ממצרים, אבל מצרים לא יצא עדיין מתוכנו. וזה כל הבירורים שהיו אחר כך 40 שנה במדבר. מי ייתן מותנו, איך עם ישראל? מי ייתן, איך הלשון? בזוכרנו את הכישועים ואת האבטיחים במצרים. הייתם עבדים במצרים, הייתם משועבדים, הם התעללו בעם ישראל. פתאום עם ישראל מתחיל לפקוט במדבר, בזוכרנו את האבטיחים ואת הכישועים ואת השומים במצרים. אומרים חזל, מה זה? על מה בכיתם? אבטיחים בכיתם? יש לכם מן, מה חסר לכם אוכל? יש לכם מן בסלב. אומרים חזל, על מה הם בכו? שלא היה מגבלות בעניין של הראיות. כל האיש הישר בעיניו יעשה. לא היה לנו את המגבלות האלה. לא היו אומרים לי, זה, זאת היא מותרת, זה אסור, זה קידושין, זה לא קידושין. לא היה את המגבלות האלה, תחזיר אותנו לשם. מוכנים להיות עם של עבדים אצל פרעה, לקבל מדי פעם בפעם מכות, ובלבד שיתן לנו את ההפקרות. זה מצרים, ההפקרות, התאווה שבנפש, זה עדיין מצרים שבתוכנו. ואם אנחנו יכולים להתבונן, כל אחד מאיתנו, איזה מלחמה יש לו, לא לצאת ממצרים, להוציא את מצרים בתוכנו. להאמין שבאמת לקדוש ברוך הוא יש חיות, שמחה ואושר שיותר גדולה מזה. ופה זה המלחמה וההתמודדות בין משה לבין פרעה זה על הנקודה הזאת. ובאמת אף אחד לא יכול לגשת אל המקום הזה, להתמודדות הזאת, רק משה. רק משה זה הצדיק שהוא היחידי שיש לו את הכוח לבוא למלחמה הזאת. באמת בלי הצדיק, אנחנו לא יכולים להגיע בכלל להתמודדות הזאת. רק הצדיק מאיר בתוכנו את הנקודה הזאת. כל כך המציאות של הפרעה, של היצר הרע, היא כל כך עוצמתית, שאנחנו כמעט מוכרחים בעצם להאמין לו. היום אדם שהוא קצת לא יודע מכל היסודות האלה. תבוא תגיד לו, בלי תאוות ממון, בלי זה, בלי תאווה ידועה, בלי כבוד וגאווה, תחיה. אם זה בן אדם ככה חושב, מתבונן, ממה נחיה? אתה אומר לי, את החיות אתה לוקח לי. אז אתה יודע מה, תהרוג אותי וזהו, יותר טוב שאני אמות. מה יש לי לחיות בעולם הזה? אתה רוצה לקחת לי בעצם את השפע של החיות. כי כשאדם לא יודע כמה קשה לקבל את זה ולהאמין, ולדעת שבאמת יש חיות אחרת. זה לא פשוט. רק הצדיק יכול להעיר לנו את זה בתוכנו. שבוע שעבר, כמדומני שהזכרנו את הפסוק הזה, אני לא זוכר, פרעה, מה פרעה אומר? כל הבן הילוד היה אורת השליחון, כל הבת תחיון. אומר רבנו הרי הקדוש, מה פרעה אמר? בן, אמרנו זה השכל, באדם, תשליך אותו ליאור, תשליך אותו לכל הבלבולים של העולם הזה, לבלבולי היאור, יאור זה אור, האור של האות יוד, זה האור של האות יוד של שם הוויה, זה החוכמות, עוד מעט נדבר על זה, זה כל החוכמות של העולם, תבלבל אותו בכל החוכמות של העולם, ומה תעשו? ברגע שאדם מתבלבל, מבחינת הבן, הדעת שלנו התבלבלה, מה אומר פרעה? כל הבת תחיון. מה זה כל הבת תחיון? תחיו בתוך עם ישראל את כוח הבת, את ההשתוקקות לקבל תענוגים, אני כבר אתן להם את זה. אבל העיקר תבלבלו את הבן שלא יוכל להדריך את הבת, ללמד את הבת מאיפה לקבל את התענוגים. אומר רבנו הרי קדוש, דבר נורא מאוד. הרי אם אתה מאיזושהי סיבה מבין שעם ישראל עומד מולך, עומד נגדך, אז למה אתה בעצם רוצה להחיות? כי רבנו הרי מסביר, כל הבן הילוד היורת השליחון, תבטל את השכל ואת הדעת האמיתית בעם ישראל, ותחיה בעם ישראל את כוח הבת, את ההשתוקקות לתאוות והעולם הזה. אז אומר הבן נוערי, אם אתה יודע שעם ישראל למעשה בשורש שלו, הוא עומד כנגדך, למה אתה בכלל רוצה לבלבל אותם ולהחיות את כוח הבת? תשמיד אותם, תרצה להשמיד אותם. יש להם, אתה מבין שיש להם איזה שורש בתוך הקדושה? תשמיד אותם, מה אתה צריך אותם בכלל, את עם ישראל? מה אתה רוצה בעצם מזה? אומר רבנו אריה קדוש, שפרעה היה כזה חכם, הוא יודע שבשעה שנשמות ישראל משתוקקות לתאוות, כל השפע של התאוות יורד לעולם הזה בזכותם. גוי, כמה שגוי ישתוקק לתאוות, הוא מוריד טיפים. יהודי משתוקק לתאוות, הוא מוריד להם שפע גדול. אז כשראיתי את רבנו אריה, אמרתי, ששם אני מבין למה בכל מסיבה של גויים חייב להיות מינימום שתי יהודים.
שימשיכו שפע שם. בלי איזה שתי יהודים, אין להם שפע. לכן בכל מסיבת טבע חייב להיות מינימום שתי יהודים. אם יש מניין, זה בכלל מעולה. זה אפשר לעשות, מה? פחות המארגן והתקליטה, כן. אז הנשמה היהודית מורידה להם את כל השפע. רבנו אריה אומר, זה מה שפרעה אמר, כל הבת תחיון, תחיון, תנו להם תעבוד, תעריסו אותם וכן הלאה. אז העומק של הדבר הזה, ההתמודדות הזאת. משה בא ומגלה לנו, מגלה לעם ישראל, יש חיות אחרת, יש דרך אחרת איך בעצם לחיות ולקבל תענוגים. אם הוא לא מאיר בנו את הנקודה הזאת, אז אנחנו לא, אין לנו דרך להתחבר, אין לנו דרך להתחבר. זה רק הצדיק מאיר בתוכנו את הנקודה הזאת. לכן רואים שהקדוש ברוך הוא לעולם כבר דואג להציל את עם ישראל. לעולם הוא דואג להציל את עם ישראל. רואים נקודה מאוד יפה בדבר הזה. הפרעה אומר, כל הבן הילוד היור אתה שליחון. אז השליחו את הבנים ליור, אמרנו, זה לכל הבלבולים. כשהם הגיעו לקרקעית היור, את מי יפגשו שם? ארונו של יוסף. זה הציון של הצדיק שמחכה לעם ישראל בבלבולים הכי גדולים. שעם ישראל כבר נפל לכל הבלבולים הכי גדולים, הציון של הצדיק. מה זה הציון של הצדיק? מה הכוונה? מה זה ארונו של יוסף? יוסף עומד בכל הבלבולים האלה, בכל האין סוף, טוב ובוא, ופתאום אומר לאדם, אני איתך והקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא גם כן איתך. ופתאום הוא מגלה לנו את זה. לכן אנחנו רואים דבר פלא, שבבלבולים הכי גדולים, שאנשים עוברים בחיים, פתאום הצדיק מדבר איתם. פתאום הכוונה מתגלה להם, פתאום מאיר להם איזה נקודה. כמעט כל הדור שלנו זה ככה. זה בתוך מקומות הכי, לכאורה זה דבר פלא. הזכרתי, כמדומני שהזכרתי לפני כמה שבועות, התקשרה לה איזה קרובת משפחה, לפני קצת יותר משנתיים, ושאלה אותי, היא אומרת לי, היא כזה חצי מתחזקת, אז היא אומרת לי, תגיד, מה רבי נחמן מברסלב עשה בפאב, ביום חמישי בלילה? אז אמרתי שאיך ששמעתי את השאלה הזאת, הייתי בטוח שהיא לקחה איזה כדור שקצת, או איזה חומר שקצת מבלבל אותה. אז אמרתי לה, מה את מתכוונת? אז אמרתי לי, תראה, נפגשנו בחורים ובחורות, ב-10 בלילה באיזה פאב בירושלים, אמרת, עד 2 בלילה אנחנו רק מדברים מרבנו, מרבי נחמן ברסלב, סיפורי מעשיות, מהתורה שלו, מהשיחות שלו. אז אני שואלת אותך, אתה חסיד ברסלב, תגיד לי, מה הוא עשה שם? באמת זה פלא גדול, זה באמת שאלה גדולה, באמת מה הוא עשה שם? אז זה הארון של יוסף, הציון של הצדיק האמת, נמצא בתוך היור, בתוך כל הבלבולים. הוא מתגלה לנו ומתחיל להעיר לנו את הדרך, וזה באמת זה חסד עצום ונורא שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. היום בדור שלנו אנחנו רואים כמה אנחנו נופלים ליאור של בלבולי הדת, בלבולי דת אינסופיים, ממילא פרעה צועק על כל יהודי, תחיו את הבת שלו. מה זה תחיו את הבת שלו? תפילו אותו לתאוות הכי גדולות של העולם הזה, תנו לו את החומרים הכי טובים, בדרך כלל החומרים הכי טובים מגיעים לארץ, כדי שזה, בארצות הברית מייצרים חומרים לעלות לכל מיני עולמות, לכל מיני עולמות, אז משתדלים את החומר הטוב לייבא לארץ, משתדלים פה להביא את זה לארץ, למה? כי כל הבת תחיון, תחיו אצלהם את הנקודות האלה, בעם ישראל. עכשיו אנחנו מתבלבלים, זה בלבול עצום ונורא, כולנו יודעים איזה כוח של עטיה יש למקום הזה, ורואים את החסד הגדול של הקדוש ברוך הוא, שבשיא הבלבולים פתאום האדם פוגש את הצדיק, אבל בדעת פתאום זה מאיר לו את הנקודה הזאת, ואם אנחנו נתבונן, זה הכי דבר הכי לא הגיוני בעולם, שאדם בתוך איזה מהלך כזה של איזה מסיבה, וברור שם זה היום קורה הרבה, ותוך כל המקומות האלה, פתאום מגלה את רבנו, מגלה את הצדיק, את התורה של הצדיק, את העצות, התחזקות וחיות. אז זה מה שמשה והפרעה, כל הבירור של משה ופרעה, זה הולך על הנקודה הזאת. בעומק הדבר, מה שאנחנו היום מתמודדים, האם, וזו שאלה של כל אחד מאיתנו, בתוכנו, האם יש חיות יותר גבוהה מהחיות של הסטרא אחרא? האם הקדוש ברוך הוא יכול להוות תחליף לתאווה הידועה? זה לא שאלה פשוטה, בעומק הנפש זה לא דבר פשוט. וזה הצדיקים שביררו את זה בירור אחר בירור, וזה ה-13 שנה שרבי שמעון בר יוחאי היה צריך להיות קבור במערה, כדי לגלות שבאמת יש חיות אלוקות יותר גבוהה מכל התאוות של העולם הזה. עכשיו הוא יכול להעיר לנו את הנקודה הזאת, אבל בלי הבירור של הצדיק, שהצדיק יעיר לנו את הנקודה הזאת, באמת אנחנו לא יכולים לקבל את זה, לא יכולים להאמין בזה. וגם אחרי שהתנוצץ בלב שלנו, התנוצץ שבאמת יש איזה מקום יותר גבוה,
אחר כך כמה שנים אנחנו עדיין מבררים את זה, בירור אחרי בירור, בירור, כמה צעקות צריך לצעוק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי שאני לא יאמין להם. כי ברגע אחד אדם חוזר לשם. ברגע אחד חוזר, אדם חוזר לכל ה... זה כל כך עוצמתי הכוח של הדבר הזה. זה למעשה כל סדר יציאת מצרים, ואחר כך כל ה-40 שנה במדבר. ובאמת, באמת, כל ה-3,000 שנה עד היום, אנחנו מבררים את זה בירור אחרי בירור, איך אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, ועוזבים את פרעה. לא פשוט לעזוב את פרעה. הוא לא עוזב אותנו, הוא נמצא בתוכנו. בסדר יציאת מצרים, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תקה אותם עד שהם ישחררו. ואנחנו יודעים, היו 10 מכות. 10 מכות, דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר וכולי, עד מכת בכורות, היו 10 מכות. פה שואל הזוהר הקדוש, ה10 מכות בעצם, בשביל מה הקדוש ברוך הוא יקע את פרעה ואת המצרים 10 מכות? היווצר מהשם דבר, הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד למשה רבנו, תשמע, לך לפרעה, תן לו 2 סתירות והוא ישלח אתכם. הקדוש ברוך הוא יכול, כל יכול, ודאי שהוא יכול את זה. בשביל מה הקדוש ברוך הוא בעצם עושה לפרעה את ה10 מכות? ובפרט אחרי המכה החמישית הוא כבר לקח לו את הבחירה. זה כבר, הוא כבר, פרעה כבר לא יכול לשלח את עם ישראל עד המכה העשירית. בשביל מה נעשה כל התהליך הזה של ה10 מכות? זו שאלה גדולה מאוד השאלה הזאת. הקדוש ברוך הוא ברגע אחד יכול להגיד למשה, לך תן לו מכות, תרביץ לו, לפני כולם, תן לו 2 סתירות, אני אפיל עליו פחד, הוא ישלח אתכם מיד, גמרנו את כל הסיפור. אומר הזוהר הקדוש, ה10 מכות זה לא בשביל פרעה, ה10 מכות זה בשביל עם ישראל. מה הכבוד? למה עם ישראל צריך את ה10 מכות? כי כל ה10 מכות זה היה 10 מדרגות רוחניות, לעזור לעם ישראל לצאת מהמקום שהם נמצאים, שעם ישראל, כשעם ישראל, אם נזכור, עם ישראל, איפה נולדנו? איפה נוצרנו להיות עם בעצם, עם ישראל? אבל איך כתוב בתחילת פרשת שמות? ואלה שמות בני ישראל, הבאים מצרים, יעקב ובניו, וביתו, 70 נפש, עם ישראל ירד למצרים, יעקב ירד למצרים, היה משפחה גדולה, ברוך השם, משפחה ברוכת ילדים, משפחה גדולה, אבל נוצרנו להיות עם, איפה נוצרנו להיות עם? במצרים, בתוך מצרים נוצרנו להיות עם, מכיוון שעם ישראל נוצר להיות בתוך מצרים, נוצרנו להיות עם, לכן התאומה של מצרים כל כך קשורה ופנימית ונמצאת בתוכנו, כי שם נולדנו, שם נוצרנו להיות עם, לכן אומר הזוהר הקדוש, ה10 מכות שמשה היכה במצרים, זה בעצם 10 מכות רוחניות, 10 מכות זה 10 מדרגות רוחניות להוציא אותנו מתאומת מצרים, ושנוכל לצאת, נוכל לקבל את העניין של יציאת מצרים, ונוכל לקבל, ולהיות, ללכת 49 ימים ולקבל את התורה. אז העיקר, תכלית המכות, זה לא היה בשביל פרעה, זה היה בשבילנו. להרגיל אותנו, להראות לנו, לשבור בתוכנו את קליפת מצרים, את האמונה במצרים. אומר רבנו אריה הקדוש, כל מכה זה כנגד מדרגה רוחנית, כנגד ספירה, שבאה להכין אותנו לקראת יציאת מצרים. ועם כל זה, שכבר יכלנו לצאת ממצרים, זה עדיין לא היה בשלמות, כי לכן יש עוד את כל הבירורים, במדבר ועד מתן תורה ומלחמת המלך ועוד ועוד, אין סוף בירורים. אבל ה10 מכות כן הכינו את עם ישראל להיות מוכנים כבר לצאת ממצרים ולקבל את התורה. לכן כתוב ביציאת מצרים, אנחנו רואים את זה בהגדה של פסח, והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. הקדוש ברוך הוא בעצמו עובר בארץ מצרים, ביציאת מצרים, בלילה שיצאו ממצרים, וזה נקרא גילוי שכינה. אומר רבנו אריה הקדוש, למעשה זה כתוב בזוהר, זוהר חדש, רבנו אריה מרחיב את זה קצת, אומר, מדוע ההגדה מגלה לנו, וזה דברי חזל, מדגישה שהקדוש ברוך הוא היה צריך בכבודו ובעצמו לבוא ולהוציא אותנו ממצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. הרי היו לעם ישראל ברוך השם עם הדורות הרבה ניסים, הרבה פעמים, מי עושה לנו את הניסים? מלאכים, לא צריך שהקדוש ברוך הוא בעצמו, יש לו שליחים, מלאך יכול לעשות ניסים ונפלאות, למה הקדוש ברוך הוא שולח, למה הקדוש ברוך הוא בעצם מגלה לנו נקודה חשובה, תדע, ביציאת מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. למה החזל מדגישים לנו את הנקודה הזאת? אומר רבנו אריה הקדוש, על פי דברי זוהר, זוהר חדש, אומר רבנו אריה הקדוש, אם הקדוש ברוך הוא שולח איזה מלאך למצרים, מלאך זה קדושה, נכון? זה אור רוחני מאוד גבוה.
עם ישראל היה רואה את המלאך, היה מתפעל מהמלאך, וואו, איזה קדושה יש פה. המלאך היה בא ואומר לנו, באתי להוציא אתכם ממצרים. אתם יודעים מה עם ישראל היום מול המלאך? ישר כוח, ממש תודה רבה. אנחנו מחכים לך הרבה זמן, אבל עכשיו זה לא זמן טוב, זה לא מתאים. עכשיו אי אפשר לצאת ממצרים. מה זאת אומרת? למה אי אפשר לצאת ממצרים? המלאך אישה, למה אי אפשר לצאת ממצרים? אנחנו כבר שנה מחכים, יש עכשיו תיאטרון חדש, הצגה חדשה, עוד חודשיים ההצגה, זה, עוד חודשיים היא מגיעה לזה, לאלכסנדריה, לפתאום, לרמסס, לקהיר. איך אתה רוצה עכשיו להוציא אותם? אנחנו כבר שנה מחכים להצגה הזאת. והולך להיות מסיבות כאלה גדולות סביב ההצגה הזאת, ומדברים משהו שעוד לא היה מעולם במצרים, כזאת הצגה. תבוא עוד חודשיים, חכה, אחרי ההצגה תבוא, תוציא אותנו. מה הכוונה? ההתפעלות של הנפש לצד הקדושה לא הייתה מספיק חזקה כדי לשכנע את עם ישראל לצאת ממצרים. התומה הייתה, הקשירה של התומה הייתה יותר חזקה. כמה פעמים אנחנו מרגישים את זה בתוכנו? כמה פעמים אדם אומר, תשמע, השם אמת, התורה אמת, הכל אמת, אבל אני לא יוצא מפה. למה אתה לא יוצא מפה? אני לא יודע, מה, יש פה חיות, מה אתה רוצה? החיות, את האמת, אני אגיד לך, במסיבה יש פה חיות יותר גבוהה מה שעובד אצל הקדוש ברוך הוא. הלכתי פעם לשיעור, ראיתי פעם באיזה בית כנסת, בסדר, לא, אני אגיד לך, זה לא רע, זה לא שלילי. לא אומר לך שזה שקר, זה טוב, זה חיובי, טוב שלעם ישראל יש את המסורת. אבל להוציא אותי מפה, על מה, סליחה, על מה אתה מדבר? לכן צריך להיות אני השם, אני ולא מלאך. אני השם בעצמו. זה נקרא גילוי שכינה. מה זה גילוי שכינה בפנימיות שלנו? שפתאום מתגלה לאדם אור כזה, שבאור הזה אדם אומר, לא, השם יותר טוב מכל התאומה שבעולם. יש כזה, בעולם שיש כזה דבר, אבל צריך להיות גילוי לדבר הזה. למעשה, היום בדור שלנו זה ודאי גילוי שכינה שבתוכנו. רק מה? ביציאת מצרים זה היה בהתגליה כללית. בדור שלנו, עד שיגיע הזמן, זה בהתגלות פרטית לכל אחד ואחד. כי אף אחד מאיתנו, אף אחד בדור הזה, לא היה הולך לכיוון הקדושה, לכיוון הקדוש ברוך הוא, אם לא היה לו גילוי, אני ולא מלאך, אני ולא שליח, אני השם. אם אין גילוי שכינה בתוכנו, מי יעזוב את העולם הזה? מה זאת אומרת? מה, אתה רוצה שאני אעזוב את הוליווד? מה אתה רוצה שאני אתחיל לשמור את העיניים ברחוב? לא ילך למסיבות? מה, השתגעת? נפלת על הראש? איך, מה, על מה אתה מדבר? אם יש גילוי שכינה, פתאום אתה רואה את האדם רץ. פתאום הוא רץ בכל הכוח. אם אין גילוי שכינה, האדם יגיד, מה פתאום? אני, על מה ולמה אני אעזוב? את רגע, יש תורה? בסדר, אני לא נגד התורה. זה מסורת טובה, זה מסורת יפה. היהדות זה מסורת יפה, טוב שיש לנו מסורת. אבל אתה רוצה להגיד לי שבגלל המסורת אני צריך לעזוב את המסיבה בטבע, להתחיל לשמור את העיניים, זה שיגרון הדבר הזה. זה, לכן, אם אדם היום רואים שהוא מתנתק, חייב צריך לדעת, זה גילוי שכינה בתוך האדם. זה סיפרתי, לפני שנתיים, איזה יהודי, ברוך השם, מאוד רחוק, התקרב. הוא היה, מה הוא היה? איך אמרתם? תקליטן, די-ג'יי במסיבות טבע, מוכר סמים, זה כל החיים שלו, זה כל מה שהוא יודע. ברוך השם, התעורר, התקרב, אחרי חודשיים, יום אחד, הייתי אותו ככה לא עם מצב רוח טוב. שאלתי אותו, אמרתי לו, למה, מה קרה? מה קרה? הוא אומר, אתה לא יודע, בוקר קמתי מאוחר, לא התפללתי במניין הרגיל שלי, אין לי מוחין, אני לא יודע אם יצאתי, אם כיוונתי בקריאת שבא, הסתכלתי על הרמוד, לא תגיד, נפלת על הראש, אתה לפני חודשיים הראית לי איזה חומר אתה מביא ממרוקו, חומר טוב, אחרי חודשיים אתה אומר לי, אתה עצוב מזה, שאתה לא התפללת במניין שלך, אבל זה באמת פלא גדול, איך אחרי חודשיים, היית 6 שנים, מארגן מסיבות טבע באירופה, מוכר להם את הסמים, חודשיים, לפני חודשיים הכרת את השם, אתה עצוב עכשיו בגלל שלא אמרת קריאת שמה בזמן, בגלל שלא התפללת במניין שלך, מה נפלת על הראש? איך זה יכול להיות? זה גילוי שכינה בתוך האדם. רק אם יש גילוי שכינה בתוך האדם, בכלל יכול להיות שלאדם אכפת לו מזה יותר מאשר מזה. זה מה שכתוב, ועבור בארץ מצרים שלנו היום, במצרים הפרטית שלנו, אני השם, אני ולא מלאך וכו'. אז זה, ברוך השם שאנחנו רואים את הסייעתא דשמיא הגדולה, כי באמת כל מה שקורה בעולם, העולם עצמו זה תיאטרון. צריך לדעת, כל מה ששומעים בחדשות, רואים, הכל זה תיאטרון. יש בעצם מהלכים פנימיים אחרים לגמרי. בכלל, מה המהלך הפנימי? ויכוח בין משה ופרו. היום בעולם באמת זה השיחה. מי שרוצה לדעת מה קורה באמת בעולם, צריך ללמוד טוב את פרשת שמות, פרשת וערה, פרשת בו. שמה זה באמת מה שקורה באמת בעולם. משה ופרו מתווכחים. מה הם מתווכחים? הוויכוח, איפה הוויכוח נמצא? בתוך הלב שלנו.
בתוך הלב שלנו נמצא הביקור בן משה, מי יותר טוב? הקדוש ברוך הוא או הסטראחה? איפה יש לי יותר חיות ותענוג? שמה זה הבירור. וגם אם אדם יודע כבר את האמת, עדיין פרעו, אני אמרתי פעם שפרעו, זה יש ראיה לזה, אמנם, אני צריך להביא קצת ראיות לזה, אבל שפרעו הוא מהחסידי ברסלב הראשונים בעולם. הוא בוודאי מקיים, אין שום יאוש בעולם כלל. תדחה אותו, תזרוק אותו, תבזה אותו, תגיד לו, אני לא רוצה אותך. בשיא האמיתות הלב, מחר בבוקר הוא חוזר כאילו לא היה כלום. הוא בכלל לא מתייאש, הוא בא לך מחר בבוקר, אומר לך, תדע מה שהיה היה, העיקר להתחיל בהתחלה, בוא נתחיל את הקשר שלנו בחדש, הוא רוצה לחדש איתנו את הקשרים, באהבה, בשמחה, הוא לא מתייאש. הכוח הזה לא מתייאש בתוכנו. אז זה עומק הבירור. הקדוש ברוך הוא מוליך אותנו, מוליך את עם ישראל, להוציא אותנו משם מדרגה אחר המדרגה. המכה הראשונה זה מכה דם. מכה דם. מה זה מכה דם? משה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תגיד לאהרון שיקה ביאור, אהרון נתן מכה, כל המים במצרים, היאור וכל המים במצרים מתהפכים להיות דם. שבוע ימים. מה שהמצרים לא עושים, המצרים ראו, הם צמאים, אין להם מים. מה הם עשו? הם רואים שעם ישראל שותה מים. מה הם עשו? שמו דם בתוך כלי, ואמרו לישראלי, נתנו שתי קשים, אחד למצרי, אחד לישראלי, ליהודי, היהודי שותה מים, מאותו כלי, באיזה, המצרי שותה, הוא שותה דם. הם כבר לא יודעים מה לעשות, אז אין להם מים לשתות. אמרו להם, משה אמר לעם ישראל, תגידו להם, אם הם רוצים לשתות מים, שישלמו כסף. על כל כוס מים, שישלמו כסף. המצרים משלמים כסף לעם ישראל, הם שותים מים. עם כסף אתם יכולים לשתות מים. מה זה עומק הדבר? כל מכה ומכה, רבנו הרי הקדוש אומר, יש לה סיבה, יש לה תכלית, יש לה איזשהו תיקון נעשה בדבר הזה. מה זה העניין של מכה דם שביור? קצת להתבונן בעומק הדבר, זה נקרא גם, רבנו הרי הקדוש אומר, זה תיקון ספירת המלכות. זה 10 מכות, 10 ספירות, כל מכה כנגד ספירה. התיקון של ספירת המלכות זה התיקון של האדם ביור. צריך להבין מה הקשר בין מכת דם ביאור לתיקון המלכות. איך זה קשור זה בזה בכלל? עוד דבר נוסף בדבר הזה, יש, חז"ל אומרים, עיקר העבודה הזרה של המצרים היה הנילוס. הם היו עובדים את הנילוס. מישהו יכול להבין מה זאת אומרת לעבוד את הנילוס? זה מים. מה אתם עובדים את המים? בדרך אגב, עוד יותר לחדד את השאלה הזאתי, חדד את השאלה של לעבוד את המים, כשאתם משקיעים את השדות שלהם, איפה הם ישקו? מהנילוס, מהיור. כשהייתם עושים כביסה, מאיפה זה לקחתם מים? מהיור, רש"י כותב, חז"ל אומרים, לא היה, אין גשמים במצרים, כל המים של מצרים זה מהנילוס. אז כל דבר של מים, זאת אומרת שאתם מלוכלכים ואתם מתרחצים, מאיפה אתם לוקחים מים? מהנילוס. איך אתם, את העבודה הזרה שלכם, שאתם מאמינים בה, אתם מתרחצים עם זה, אתם מחפשים את הבגדים שלכם, אתם מאכילים, משקים את הבהמות שלכם, אתם שותים את זה. איזה מין דבר, איזה מין עבודה זרה הזאת? עבודה זרה ששותים אותה, אוכלים אותה, מה מתרחצים בה? מה זה, איך זה יכול להיות בכלל עבודה זרה? למרות שבאמת אנחנו לא מבינים שום דבר בעבודה זרה, אבל פה זה בכלל קשה הדבר הזה. מילא, תגיד שאדם מאמין באיזה פסל, לא משנה, מאמין באיזה שטות, איזה ציפור הוא מאמין. יש כאלה, כל מיני דמיונות. בסדר, אבל אתה לא משתמש משתמש בעבודה זרה להתרחץ בדבר הזה. איזה משמעות יש לזה בכלל הדבר הזה? אבל באמת הדברים מאוד מאוד עמוקים, מאוד מאוד עמוקים. כי כמו שאמרנו קודם, פרעו בחוכמות העבודה זרה היה לו חוכמות מאוד גבוהות, והוא ידע מאיפה מתחיל כל ההשתלשלות. לא ניכנס לזה יותר מדי לעומק, רק נגיד את זה בכללות. יש סדר של השפעה שהקדוש ברוך הוא נתן בעולם ונתן בבריאה, וזה ההשתלשלות. כמו שיש צינור שפע בקדושה, יש צינור שפע, זה לעומת זה עשה אלוקים בתומה. עד שיבוא משיח צדקנו, יש פה צינור שפע, יש פה דרכים להמשיך תומה לעולם. כמו שאמרנו קודם, פרעה ידע את הסודות, איך להמשיך את התומה הזאת, איך להמשיך את השפע הזה בעולם, והוא ידע שהנילוס הוא למעשה אחד מהשורשים הגדולים ביותר של המשכת התאומה בעולם. לכאורה, מה הקשר, למה דווקא הנילוס ומה הקשר
לנילוס, לעבודה זרה ולהמשכת תאומה בעולם, אז זה המקור של זה למעשה, כמו שהזכרנו את זה לפני כמה שבוע, דיברנו על זה, בפרשת בראשית, כתוב, בפרשת בראשית כתוב, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד לארבעה ראשים. למעשה, בפסוק הזה, נער יוצא מעדן להשקות את הגן, משם ייפרד, למעשה כל שדות הבריאה יש בפסוק הזה. הכל, שימו לב, יש עדן, נהר, גן. נער יוצא מעדן, להשקות את הגן. אז יש מקום שנקרא עדן, יש מקום שנקרא גן, והנהר ממשיך ביניהם. בואו נראה מה ראשי תיבות. עדן, נהר, גן. מה ראשי תיבות? עונג. מה אמרנו שכל האדם מחפש בעולם? תענוג. זה עונג. לא. זה, כשהנער יוצא בדרך הנכונה, זה עונג. אבל אם זה מתהפך לצד התרומה, מה זה הופך להיות? נגע. זה אותם אותיות. זה ההיפוך של הסדרים. אבל זה עדיין בשורש הרוחני. כל זה עדיין בשורש רוחני, כי הגן זה גן עדן, זה עדיין במקום רוחני. איך זה מתקשר אל עולמנו, לעולם שלנו, איך זה מתקשר? נער יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ועלה, לא כתוב ועלה, זה אנחנו עושים, ומשם ייפרד לארבעה ראשים. מה זה ארבעה ראשים? ארבעה נהרות שמסתובבים בעולם. ארבעה נהרות האלה, על מה שורשם של ארבעה נהרות האלה? כל ההשפעות מגן עדן לעולמנו, מהעולמות הרוחניים לעולמנו, הכל נרמז בארבעה ראשים האלה. כנגד זה, בכל עולם, בכל מדרגה, יש את הארבעה נערות האלה, את ארבעה הראשים האלה. ראש זה שורש של כל דבר. שורש האדם זה הראש שלו, החוכמה, המחשבה. בכל דבר יש מפעל, ראש המפעל, ראש המחלקה, לא משנה, הוא מנהיג את הכל, נכון? ראש הממשלה. הראש זה נקרא השורש של הדבר. משם מתפרד לארבעה ראשים של כל החיות של כל העולם. שכל הבריאה, המשם, בכל עולם יש את הארבעה ראשים האלה. השורש העליון של הארבעה ראשים האלה, שהוא עדיין בקדושה, מה הוא? לא, לא, כן, מה זה ארבעה? מה זה ארבעה? התחילה של ארבעה, יוד, קי, וו, קי. יוד, קי, וו, קי. השתלשלות ראשונה, מה זה? א', ד', נון, יוד, שם עדנות. זה השתלשלות, זה עדיין, כל זה כשזה הולך בקדושה. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה בחירה, הוא נתן את האפשרות לסית רחה לנוק משם, כלומר לקחת שפע לצד שלהם. זה נמצא, י' כ' ו' כ' זה נמצא מעל כל הצינורות, מעל כל השפעות. ואז אפשר להמשיך את זה לקדושה, זה על ידי שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, אז זה הולך לקדושה. אבל משם גם הסית רחה יונקת, והיא מתחילה לנוק מהי' הראשונה. הידוע שבספרים הקדושים שכתוב, הי' הראשונה על מה היא מרמזת, על איזה מידה רוחנית היא מרמזת? חוכמה, מידת החוכמה, נכון. כל השורש של החוכמה בעולם זה מהאות, מהיות של שם היות כ' ו' כ'. יש ליצר הרע אפשרות, לסית הרע יש אפשרות לקבל יניקה מהמקום הזה. ואז לאן הם לוקחים את זה? לצינור שלהם. איפה זה הנער הראשון? בשם האחד, זה הנער הראשון, הפישון. ונער יוצא מעדן להשקות את הגן, ושם ייפרד לשם לארבע ראשים, ושם האחד, הכוונה הנער הראשון, הפישון. והוא סובב את ארץ החבילה, אשר שם הזהב. רשי כותב, רשי מיד אומר, מה זה נער, איפה הפישון נמצא? הנילוס של מצרים. זאת אומרת, פרעו ידע שבעצם ההשפעה של הנער הראשון, של היוד, של השם הוויה, שזה החוכמה שהיא יורדת ומשתלשלת לעולם, היא משתלשלת במצרים. לכן כל החוכמות בעולם, כל חוכמות התאומה בעולם, הכל משך מהמצרים הקדמונים. מי שיודע, היום בעולם זה ידוע, שכל הסיטרא אחרא, כל זה משם זה מתחיל, מהיניקה שם, משם, מהמקום הזה, מהחוכמות של מצרים. יש עוד מקור, יש עוד מקור, אבל זה אחד המקורות המרכזיים של החוכמה. הפרעו, כשחזל אומרים, הנילוס של מצרים זה היה עבודה זרה של פרעו, מה הכוונה היה עבודה זרה? הוא ידע איך להמשיך את הרוחניות של הנילוס לענייניו, לכוחות התאומה שלו. זה, לכן גם היאור נקרא, מה זה היאור? יוד אור, האור של היוד, שנמשך בעצם אל הנילוס. זה היוד של השם הוויה, שהוא יכל להמשיך את זה. והכל זה מתחיל מן הר יוצא מעדן, להשקות את הגן וכו', משם ייפרד לארבעה ראשים. פרעו ידע לקחת את כל החוכמה הזאת, וזו הייתה באמת חוכמה עצומה. אנחנו רואים,
הרואים שגם במדע הם היו הרבה יותר חכמים מאיתנו. בדרך אגב, יש מחקרים היום, ויש בסיס מאוד גדול למחקרים האלה, שגם היה להם אמצעי תעופה הרבה יותר משוכללים משלנו, למצרים הקדמונים. איפה מצאנו בכלל כיוון לדבר הזה? מאיפה באמריקה המרכזית ואמריקה הדרומית, יש להם ידיעות פרעוניות, מתקופת פרעו, כל כך גדולות. מתי זה הגיע? מהפירמידות. כל תרבות המאיה, שבט המאיה באמריקה המרכזית והדרומית, ששם רואים ממצאים קיימים, לא אומרים לעתיד לבוא. רואים את זה היום, יש שם פירמידות, יש שם צורה של פירמידות. מרכבות האלים. מה זה מרכבות האלים? זה בעצם תעופה. תעופה שהייתה ממצרים לשם. כי היום רואים קשר מאוד מאוד, מאוד ברור ומדויק בין תרבות המאיה, זה השבט של האינדיאני באמריקה המרכזית והדרומית, לבין פרעו, לבין המצרים. איך הם הגיעו לשם? לא, זה לא מקולומבוס, זה הרבה הרבה לפני קולומבוס, הדבר הזה. אלא היה להם אמצעי תעופה מאוד משוכללים. זה הכל מהחוכמות, זה הכל... נכון, יש גם ציורים. נכון, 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 אתה צודק. יש ציורים של חרטומים, יש ציורים של פירמידות, מבנים של פירמידות, הרבה הרבה ממצאים, הרבה הרבה ממצאים יש את הקשר ביניהם. זה כל זה, זה החוכמה העצומה שהמצרים קיבלו כתוצאה מהיניקה מהנילוס. הם כל זה הם לקחו אליהם. כשהם ראו את החוכמה שלהם, ראו במשך מאות שנים שהם בעצם מנהיגים ומשפיעים על כל העולם. מה הם התחילו להאמין? אין עוד מלבדנו. שום דבר, אנחנו, בכוח החוכמה הזאת, אנחנו בעצם נחיה, נקיים את כל הבריאה, וכולם ישתעבדו אלינו, הכל, אנחנו, יש לנו חוכמה, איך להניג את העולם, נמשיך ערוות הארץ לכל העולם, כולם יתבטלו אלינו מכוח התאומה, הם יצטרכו אותנו, כי אנחנו נלמד אותם מה זה מסיבות טבע, נלמד אותם מה זה ערוות הארץ, נספק את הסמים הכי טובים, הכל, כולם מחויבים להשתעבד אלינו. משה בא ואמר לפרעו, פרעו, יש משהו מעל הכל, תשמע לו, תתבטל אליו, הוא אומר, מי השם אשר ישמע בקולו? מה הוא לא מאמין? הוא לא מאמין שיש כזה הנהגה במציאות רוחנית, עליונה, שבעצם מנהיגה את הכל. לכן, אומר רבנו אריה הקדוש, מהי המכה הראשונה? מאיפה אתם יונקים? אתם יונקים מהיאור, מהנילוס? הנה אני אראה לכם עכשיו איך כל החוכמה שלכם, וכל הגדולה שאתם מאמינים בה, בוא אני אראה לך שהכל זה ערס וחורבן. וזה הסוד של הדם, של המכה דם. משה רבנו מראה לפרעה, איך כל מה שאתה עושה, וכל החוכמה שלך, ברגע שאתה, בסופו של דבר, לא מתבטל ומקבל לעצמך מלכות השם, לא משנה כמה תהיה חכם, לא משנה כמה תניג, לא משנה כמה תהיה גיבור ועצום ומלך ומשפיע, אם אתה בסופו של דבר לא מתבטל לקדוש ברוך הוא, הכל הופך להיות חורבן. כי השורש של הכל, השורש של הכל זה בעצם לקבל את מלכות השם. אתה לא מקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא, כמה שתהיה גדול וגדול, בסופו של דבר הכל יתהפך להיות חורבן והרס. זה היסוד הראשון של מכה. לכן קודם כל מתחיל איתו בנקודה הזאת. על מה אתה סומך פרעה? אתה סומך על החוכמה שלך. אתה סומך על כל הידיעות שלך, על כל ההשפעות שלך. הנה אני אראה לך. הכל הופך להיות דם. מה זה דם? דם זה שבעצם כל הכוח של היצר הרע, על כל חילותיו, חוכמותיו ותורותיו, הכל בסופו של דבר, לאן הם מובילים? חורבן וערס. אין, אומר הזוהר הקדוש, אין שום בניין, אין שום בניין מהמקום הזה. אנחנו יכולים להוריד את זה אלינו, לדבר הזה, לצערנו הרב, אנחנו רואים את זה היום הרבה. אדם מתפתה. כשאדם מתפתה, בשעה שאדם מתפתה, אחרי זה פיתוי של היצר הרע, באותו רגע, מה נראה לו? עולמות, יש פה עולמות, עולמות של חוויות, עולמות של ריגושים, עולמות של סיפוק, של חיות, של עושר, באותו רגע שאדם מתפתה, נראה לו שבעצם הוא הולך להרוויח את כל הבריאה. מה קורה? ברוב המקרים, לא הרבה זמן אחרי זה, שאדם התפתה לאיזשהו פתאום, ערס וחורבן יורד לתוך החיים של האדם. ממש רואים את זה פעם אחרי פעם, את הדבר הזה. אם אנחנו נתבונן, נראה, לצערי הרב, בסוף ישועה בדבר הזה, היה איזה משפחה, הייתי קצת קשור שם עם הבעיה, האישה דרך האינטרנט הגיעה לאיזה מקום מסוים, הכוונה, איזה שיגעון, ומשפחה שומרת תורה מצוות, היא הגיעה למקום הזה, היא התחילה להתחבר עם המקום הזה, איזה מקום של, מקום שלא טוב, היא התחילה להאמין בדבר הזה, כוונה להרגיש, ואז בעלה עלה על זה,
הוא בא ואמר לי, מה נעשה? ישבנו איתה ודיברנו איתה. אני אומר, בסוף של דבר, ברוך השם, היה שם נס גדול. אבל היא התחברה עם המקום הזה. אתם יודעים מה היא רצה לעשות? מרוב ההרגשה שיש שם חוויה, ריגוש, יש שם איזו מציאות אינסופית של עושר, היא רצה לעזוב את הבית. יש לה ארבעה ילדים. לעזוב משפחה עם ארבעה ילדים, בעלה בן אדם נפלא. הכל הוא דואג להם מכל הבחינות. הייתה מוכנה לעזוב את הכל, ללכת למקום הזה כשהיא בטוחה, בטוחה שהיא הולכת לקבל את הגן עדן. אחרי חודש, אחרי שהיא עזבת את הבית, מה הייתה מרגישה? איבדה את כל החיים שלה. את כל החיים שלה, מה הגיעה, לאן היא הגיעה בסוף? לא, ברוך השם, זה ממש היה סייעתא דשמיא גדולה, היא ניצלה מכל זה. אבל אם היא הייתה עושה את הדבר הזה, מה, לאן הייתה מגיעה? חורבן והרס. זה העומק של מכת דם. מכת דם הראתה לפרעו, ולכל מצרים ולעם ישראל. אתם רואים מה זה התחברות עם המקום הזה? בסופו של דבר זה רק יוליד חורבן והרס. כל התחברות עם המקום הזה בסופו של דבר מוליד חורבן והרס. באותו רגע, זה רבנו אומר את הלשון הזאת, יצר הרע, רוח שרה גדולה בשעתה. באותו שעה שאדם מקבל את הפיתוי, זה נראה לו, מה זה? גן עדן זה דבר קטן לעומת מה שהולך להיות פה. זה הולכת להיות פה חוויה אינסופית. אדם הולך ובודק, מתחבר עם החוויה הזאת, בום, התרסקות של כל החיים. וכמה אנחנו רואים את זה היום, זה קורה. מן הסתם גם כל אחד בתוכנו עבר את המקום הזה ואת הבחינה הזאת. לכן, העניין של המכת דם, זה לבוא להראות, לגלות לעם ישראל, למצרים ולעם ישראל. אם אין קבלת מלכות השם, זה, בסופו של דבר זה יהיה רק חורבן. זה עומק הדבר. אבל עוד דבר, הקדוש ברוך הוא מגלה למצרים עוד דבר, עוד יסוד מאוד גדול, שזה גם חיוב לנו. אומר, המצרים לא יכולים לשתות, הם שותים מאותו כלי עם יהודי, הם לא יכולים. למה? כי עדיין המצרי לא מתבטל ליהודי, עדיין הוא רוצה להשתמש בו. ברגע שהוא משלם כסף ליהודי, פתאום זה הוא מקבל מים. מה עומק הדבר? ברגע שהגויים זוכים להתבטל לעם ישראל, כשאנחנו נתבטל לתורה, נתבטל לקדוש ברוך הוא, והגויים יתבטלו אלינו, אז יתקיים כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. כל העולם יתוקן על ידי הבחינה הזאת. כי באמת גם לגויים יש תיקון. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להשמיד את הגויים. נהפוך הוא. הזוהר הקדוש אומר שהעיקר המעלה שגם הגויים יתחברו לאמונה של הקדוש ברוך הוא. אבל איך הם יתחברו? על ידינו. אנחנו בעצם צריכים להיות, לגלות להם את האמת של העולם. לכן, כשמצרי שילם כסף ליהודי, הוא יכול לשתות מים. זה מלמד, העניין של הכסף זה העניין של ההתבטלות. תקבלו מעם ישראל, תזכו גם אתם. גם אתם תשתו מים. גם אצלכם בעצם מתוקן העניין של הדם, של השקר של הנילוס. אבל זה חייב להיות על ידי ההתבטלות. אז זה היסוד של המכת דם. לכן, רואים, הכל זה ותיבש הדגה אשר ביאור. כל הדגים מתו ביאור. כי הדגים מרמזים על כל התוצאה שיש מהתרבות הזאת. אמר הכל הזאת, ותיבש, לא תמות, ותיבש, מה זה לשון ותיבש? ישריחה. זאת אומרת שבסופו של דבר יגלו איך כל התאוות זה סירחון אחד גדול. כל השיגונות האלה זה שום דבר. זה מה שרבנו אומר, במעשה מבעל תפילה. רבנו אומר, שיתחיל להתגלות האמת בעולם, מה הדבר הכי מסריח בעולם יהיה? כסף. רבנו אומר, אנשים יחפשו את כל הדרכים איך להיפטר מהכסף. יזרקו את זה לרחובות, יכנסו לבורות, רק לא להריח את הריח של הכסף. היום זה, לכל אחד נראה שזה הפסמים הכי טובים בעולם. זה בדיוק הנקודה של השקר. זה הנקודה של השקר. לא שאדם צריך כסף בשביל להתקיים בעולם הזה. אבל מעבר לקיום, מעבר למה שאדם צריך לקיום הנורמלי, הממוצע, אדם צריך שיש לו, יש לך הרבה כסף? נפלא. תן אותו לעניים. אל תחזיק את זה כסף. לאגור כסף זה לאגור זה, לאגור הרבה צירחון. תראה לך שיהיה לך 500 מיליארד שקל בבנק, בדיוק יבוא משיח. מה תעשה? ידבק בך, השם הרחב, אף אחד לא רוצה לדבר איתך. לא יכולו להתקרב אליך ברוב הצירחון. לצאת... כן, ודאי. אבל הנקודה, זה בירור רוחני. אתה מבין, זה בירור רוחני יש בזה. אז זה המכת דם. המכת צפרדע, זה רבנו ארי כותב שזה כנגד היסוד. היסוד אנחנו יודעים, זה תיקון הברית, ענייני הקדושה, ענייני הצניעות. רבנו ארי אומר, הצפרדע זה העניין של התיקון של
תיקון הברית. תיקון הברית. מה הקשר בין צפרדיה לתיקון הברית? איזה קשר מהצפרדים? מה יש לנו בצפרדים? מה זה? זה אפילו אם יש שיגונות בעולם, מישהו חושב על צפרדים, אז זה אפילו משוגעים לא חושב על צפרדים. מה הקשר בין צפרדיה לזה? ועוד, אומר רבנו ארי, וצפרדיה זה סוד ציפור דעה. כך כתוב, רבן אורי כותב. צריך להבין באמת בעומק הדבר, מה הקשר בין תיקון הברית למכת צפרדיה. המדרש אומר, רש"י מביא את המדרש הזה, כתוב במדרש רבה, קשה צעקתם ממכתם. מה הכוונה? שהייתה מכת צפרדיה במצרים, למעשה, היה להם שתי בחינות במכת צפרדיה. אחת, הצפרדים כל הזמן קופצות עליהם. זה נקרא מכתן, המגע איתם. איזה, אי אפשר לתאר איזה אי נעימות זאתי, שמטפסים על כל מצרי 10,000 צפרדים. בתוך הבית יש לו 150,000 צפרדים. כל שבוע ימים הוא לא זז מרוב צפרדים. זה נקרא מכתן, המגע של האדם עם הצפרדיה, זה נקרא מכתן. אבל אנחנו יודעים, צפרדיות מקרקרות. תארו לכם בית שיש לו למעלה מ-100,000 צפרדים, והן לא מפסיקות 24 שעות לקרקר. זה שיגעון הכי גדול שיכול להיות בעולם. איך אפשר לצאת שפוי בכלל מזה? שעה רק להיות בתוך זה, אדם יכול לאבד את השפיות שלו. לכן, אומר המדרש, קשה צעקתם ממכתן, הצעקות שהם שמעו מהצפרדים, היה יותר קשה מהמכות של הצפרדים. וזה, אומר רבנו ארי הקדוש, זה רמז מאוד מאוד גדול על כל העניין של פגם הברית. אדם, וזה ניסיון מאוד גדול, הולך אחרי התאוות, תאוות העולם הזה, בכבר התאווה הידועה, תאווה, תאוות ניאוף, הולך אחרי זה, נגרים אחרי זה. אומר רבנו ארי הקדוש, מה הוא מוליד ברוחניות שלו? צפרדים. מה הכוונה מוליד? הוא מתחיל לשמוע צעקות של צפרדים בתוכו, וזה מה שגורם לכל הבלבול הדעת. זה לא, לא, לא שם מהקרקורים של צפרדים, הכוונה, את השורש הרוחני של זה, זה חוסר מנוחת הנפש, חוסר יישוב הדעת, האדם כל רבע שעה רוצה משהו אחר לגמרי. זה נקרא הצעקות של הצפרדים. אדם ב-8 בבוקר רוצה להיות מנכ״ל בזק, ב-8 וחצי הוא רוצה לנסוע לתאילנד, ב-9 הוא כבר רוצה דבר אחר לגמרי, כל רגע שיגעון אחר, עובר בתוך האדם 1,000 מחשבות, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. מה זה כל הבלבול הדעת העצום הזה? ואנחנו רואים היום בדור שלנו כמה זה חזק הדבר הזה. אדם כבר חוזר בתשובה, ברור השם מתקרב, הוא התפלל שחרית, ברור השם נפתח לאור גדול. ב-8 הוא אמר, אני עוד שלושה ימים כאלה, אני רבי שמעון בר יוחאי. ב-9 הוא מתקשר לסוכן נסיעות שלו להזמין כרטיס לתאילנד. הכל זה עובר בבהירות, בשנייה זה משתנה מפה, משתנה לפה. מה זה כל החוסר מנוחה הנפשית, כל החוסר היישוב הדעת? זה גם הברית, זה הצפרדים, זה מה שהחזל אומרים, קשה צעקתם ממכתם, זה התולדה של החוסר המנוחה הנפשית. מכיוון שהיום בדור שלנו יש מלחמה עצומה ונוראית בדבר הזה, וכמובן זה יורד במסכים, באתרים למיניהם, לכן כמעט כל הדור משתמש בתרופות הרגעה. כמעט, זה נדיר למצוא בדור שלנו מישהו שלא צריך איזה סוג של תרופת הרגעה. ילדים מסכנים, הם באים למציאות של מולקולות של צפרדים. רק נושמים היום אוויר, ואתם יודעים, אני לא יודע אם אתם מכירים, זוכרים, משיעור כימיה בכיתה A, אז לימדו אותנו מה זה מולקולה באוויר. אתם זוכרים מה זה מולקולה? מישהו זוכר מה מורכבת מולקולת אוויר? ככה הם אומרים, בעבר, דו תחמוצת הפחמן, CO2, CO2, זה דו תחמוצת הפחמן, זה פחמן, חמצן, מתרכבים ביחד, זה האוויר שאנחנו נושמים. המדענים לא יודעים שזה השתנה בשנים האחרונות. הם לא יודעים את זה. צריך לגלות להם את זה. אני אבנה באוניברסיטה, נסביר להם את זה. היום המולקולת אוויר מורכבת מיסודות אחרים. תאווה ידועה, תאוות ממון, כבוד וגאווה. היום אדם יוצא לרחוב, לוקח אוויר, ישר הוא מתחיל לחשוב על, או, איזה, או על כסף, או על איזה תאווה, או איך אני משיג כבוד וגאווה. זה האוויר, נושמים את האוויר הזה. עכשיו, כל זה גורם ומוליד בתוכנו, באותו רגע שאדם נושם את זה, הוא מרגיש חיות ושמחה, אבל מה אנחנו לא יודעים? זה בעצם יוצר את מכת צפרדיה. לכן האדם מתחיל להרגיש חוסר מנוחה נפשית. ולמה אנחנו, מה הראיה שלנו שזה באוויר נמצא? מאיפה אנחנו יודעים? זה, נכון, תקשו קושייה, מה זה עכשיו אתה אומר שזה באוויר? מה, אתה נגד המדע? זה, מאיפה אנחנו מוצאים את זה?
אין הכי נמי, נכון, זה ראייה אחת, אתה צודק. אבל לדור שלנו, לדור שלנו, ואיפה הראייה? אני אגיד לך, אם זה לא באוויר, מלא, תגיד, בחור, לא משנה, ברור, בחורה, מגיל 13-14 ומעלה, טוב, יכול להתקשר עם זה. ילד קטן איך הוא מתקשר עם זה, הוא לא מתקשר עם זה. כל הילדים כמעט צריכים רטלין היום. כל הילדים צריכים איזה כדור הרגעה, זה חומר הרגעה. אמרו לי, מורים, מורה בסבי הזה, אם אתה לא נותן ל-20-30% מהילדים כדורי הרגעה בבוקר, רטלין, אין כיתה, הם מפרקים לך את הכיתה. זה, הם לא יכולים, היום הילדים לא יכולים לשבת, ילד בן 6 עוד לא אצלי. אם זה לא, שאם יהיה לי איזה תאווה שאני יכול להשיג אותה, ואני לא אשיג אותה, אני אתרשל בזה, אני אתן את הדין על זה. על כל תאווה שאני יכול להשיג, אוי ובוי אם אני לא אשיג את זה. אם יש בקצה הכדור הארץ איזו אפשרות, ויש לי אפשרות להגיע לשם, ואני לא אגיע לשם, יעניש אותי בשמיים. כאילו, אדם מחויב בזה, בדבר הזה. אז כל זה, זה מוליד את העניין של הצפרדים. זה הצעקות, זה חוסר המנוחה הנפשית, חוסר יישוב הדעת, שעובר כל כך על הדור שלנו בעוצמות. והכל זה בא בעצם מהתאווה הידועה. אומר רבנו הרי קדוש, אבל צפרדע זה גם ציפור דעה. אותי עוד ציפור דעה. מה זה קשור זה לזה? אז יש בזה סוד מאוד גדול. ציפור, בלי אביו, גימטריה, שין עין. 370, זה שין עין. ידוע, בספרי הקבלה כתוב שיש שין עין נהורין, שין עין אורות. זה מקום רוחני מאוד מאוד גבוה. זה גם קשור ל-13 מידות של רחמים, מהדקנה, זה מסוד הזקן. ויש בזה הרבה סודות. אבל האור הזה עושה, כשהוא יורד על האדם, הוא עושה לו יישוב הדעת מאוד גדול, זה מנוחת הנפש, זה שמחת הנפש. האדם שזוכה לקבל את האור של השין עין נאורין, אז זה גורם לאושר ושמחה פנימית מאוד גדולה. אומר רבנו הרי הקדוש, שזה, כל מכה היה נגוף למצרים ורפו לישראל. מה הייתה הרפואה? שעם ישראל ראה את מכת צפרדע והבין את השורש הפנימי שלה, מה עם ישראל קיבל מזה? את הציפור דעה, את השין עין נאורין, העיר להם בנפש. אז הם התחילו לראות את המקום, את המקום שעומד מול התאווה הידועה. שאדם נלחם בזה, מבטר על זה, אז מה אדם, הכל, כמובן שיש קיום לדבר הזה בדרך התורה, בדרך הקדושה. אבל אם זה, אם האדם נלחם לעשות את זה בדרך התורה והקדושה, אז מה אדם, מה אנחנו זוכים? לשין עין נאורין. שין עין נאורין זה האושר האמיתי של האדם. זה יישוב הדעת, לכן זה נקרא ציפור דעה, זה שין עין בדעה, בדעת, שזה מאיר לאדם יישוב הדעת, שמחת הנפש, שלווה פנימית מאוד גדולה, ולעתיד לבוא יתגלה בגילויים מאוד גדולים הבחינות האלה. וכתוב בספרי המקובלים שיש שין עין נאורין, ויש שין עין נאורין עליונין, שהתגלו לעתיד לבוא, זה השעשועים שיהיו לעתיד לבוא. שימו לב, כתוב, יש פסוק, והיא אצלו המון, והיא אצלו שעשוע יום יום. מה זה שעשוע? מה זה סוד השעשועים העליונים? שין עין, שין עין. המילה שעשוע מורכבת משין עין, שין עין. שין עין נאורין עליונים, זה אורות עליונים, ושין עין אורות תחתונים. היום, מה שאנחנו יכולים לקבל בעולמנו, זה רק מהשין עין התחתונים. זה עדיין, אפילו הצדיקים הכי גדולים, רק מקבלים מהשין עין התחתונים. אפילו משה רבנו קיבל מהשין עין התחתונים. השין עין עליונים זה לעתיד לבוא. זה בעצם עולמות התענוג והשכר שיהיו לעתיד לבוא לעם ישראל. הנשמה היהודית יודעת שיש את הדבר הזה. יודעת שיש כזה מקום, למדוע אנחנו יודעים שיש כזה דבר? למה אנחנו מאמינים לזה? כי לפני שבא אדם בא לעולם, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם לראות את המקום הזה. כי כל אדם, כל נשמה יהודית חוותה בתוכה את סוד השעשועים העליונים. איפה זה כתוב? בכמה מקומות. אבל נזכיר את הסיפור. המעשה הראשון בסיפורי מעשיות, מעשה מעבדת בת מלך. מעשה במלך אחד שהיו לו 6 בנים ובת, והייתה הבת חשובה בעיניו מאוד, והיה משעשע עמה מאוד, והיה מחבבה ביותר. פעם אחד התוועד איתה באיזה יום, ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך, והיא נעלמה. הבת נעלמה. הבת, מי זה הבת שנעלמה? זה אנחנו, זה נשמות ישראל. נעלמנו, שלא טוב ייקח אותך, הלא טוב לקח אותנו. כמו שבסיפור מובא אחר כך, שהיא נמצאה בתוך הרמונות של הלא טוב, הבת הזאת. ואז הבת, אמרנו קודם, זה המקום שצריך בתוכנו לקבל תענוגים ושעשועים. עכשיו זה בהרמונות של הלא טוב. אבל שימו לב לדיוק בדברי רבנו, בתוך הסיפור. מה רבנו אומר? הסיפור מתחיל, איפה הסיפור מתחיל? מעשה במלך אחד, שהיה לו 6 בנים ובת, והייתה חשובה בעיניו, והיה משעשע עמה
מאוד ומחבבה ביותר. זאת אומרת שהיה זמן שהבת הייתה בארמון המלך וקיבלה שעשועים. איזה, מי זה הבת הזאת שקיבלה שעשועים בארמון המלך? אנחנו בעצמנו, לפני שבאנו לעולם, לפני שירדנו לתוך הבירור של העולם הזה, הנשמה שלנו הייתה שם, קיבלה את השעשועים העליונים האלה. לכן זה כן קיים בתוכנו, כי שום דבר שאדם חווה לא נשכח ממנו. זה קיים בתוך הפנימיות שלנו, אנחנו יודעים שיש כזה דבר. אנחנו יודעים שיש כזה דבר עליון שעשועים. רק זה, בעולם הזה, בגלל שנזרק מפיו הדיבור שלא תביקר אותך. גם, תשימו לב, בתוך כל זה, עוד נקודה. האם הבת עשתה משהו שהרגיז את האבא שלה, את המלך? בסיפור לא כתוב שום דבר שהרגיזה אותו. אלא הוא אמר מעצמו. כן. אוקיי, ויום אחד... אולי, כתוב... אז בסדר, אז למה ללמד עליה חובה? אין טובה, רשפי ב', תלמד על הזכות. למה להגיד? אם רבנו היה רוצה להגיד לנו, שהיא עשתה משהו מצד עצמה, שיגיד את זה. אבל רבנו, כל מילה וכל הנקודה שלו, זה מאוד מחושב, נכון? זה מאוד בחוכמה. שים לב, רבנו מדגיש לנו, היא באמת לא עשתה שום דבר. אתה יודע למה היא לא עשתה שום דבר? כי כל הירידה שלנו לפה זה גזירת מלך. וזה רבנו בא ללמד אותנו. הקדוש ברוך הוא רצה שנעבור את הבירורים האלה, הוא רצה שתרד לעולם הנשמה הזאת. נזכרתי, במוצאי שבת האחרון, יש יהודי מאוד יקר, הרב סוכות, אתם מכירים אותו? אז אתם יודעים, עם הגיטרה, כן. יהודי מבוגר, אז הוא אמר לי, הוא אמר לי דבר מאוד יפה, הוא ניגן לי את הניגון, לא למדתי את הניגון, אמרתי כל פעם שאני אפגוש אותו, אני אבקש ממנו שינגן, אני רוצה ללמוד את הניגון, לא הצלחתי ללמוד. זאת אומרת שהוא פגש את הרב, את הרב ברלנד שהייתה לפני, יותר מ-50 שנה הכיר אותו, ואומר שבאחד הפגישות הראשונות שלו, הוא ישר לימד אותי ניגון. הרב לימד את הרב סוכות. והניגון, ניגון מאוד פשוט, אבל מאוד יפה כזה, זה לא משהו, זה משהו כזה פשוט, זה יותר משהו הנשמה שר. אז המילים של הניגון, למה נשמה ירדה לעולם? כי הירידה תכלית כל העלייה. ככה זה המילים של השיר. וזה חוזר על זה כמה. אז הרב סוכות אמר לי, אני כבר שר את זה יותר מ-50 שנה, את הניגון הזה. למה הנשמה ירדה לעולם? הכל בשביל לעלות למקום יותר גבוה. כי כל הירידה תכליתה עלייה. אז זה, באמת אחרי הירידה של הבת, שזה אנחנו, זה הנשמה שלנו, ירדה לעולם, אחרי שהיא ירדה, ועוברת את כל משהו, ומתמודדת ומבררת את כל הדברים האלה, באמת הכל העלייה תהיה אחר כך הרבה יותר גדולה. לאן היא תעלה? לשין עין נאורים עליונים, שזה בסוד השעשוע העליון. ומכיוון שזה קיים בתוכנו, אנחנו יכולים להאמין שזה קיים, אנחנו יכולים להאמין לזה ולהתחבר עם המקום הזה. כי באמת, אם זה לא היה קיים בתוכנו, לא היה לנו זיכרון של המקום הזה, מי היה מאמין לזה? מה, אנחנו כאלה תמימים? איך יהודי שעבר מה שעבר, חווה מה שחווה, יש לו את כל התענוגים עכשיו, איך הוא יכול, מכוח מה הוא מוכן לוותר על זה? מכוח מה הוא יכול בכלל להתמודד עם הרצונות האלה הפנימיים? כי הנשמה יודעת איפה היא הייתה. זה הכל זה להזכיר את זה, להזכיר לאדם את המקום הזה. וזה סוד מלכת צפרדע. שמלכת צפרדע זה ממש המצרים, שאתם מאמינים ומשועבדים לתאווה הידועה, יום אחד יתגלה לכם שבעצם זה השיגעון הכי גדול בעולם, זה מה שגם אתכם כל הזמן שיגיע אתכם. לכן האדם הוא בתאוות, הוא חסר מנוחה, חסר יישוב הדעת בעוצמה מאוד גדולה. לעומת זה, כשאדם מתמודד עם זה, הצפרדה הופכת להיות ציפור דעה. שין עין נהורין, השין עין אורות שמהירים בתוך הדעת של בתוך הדעת של האדם. אז ככה פה זה כל הנקודה של הבירור. בזה נגיד, אני לא זוכר אם שבוע שעבר דיברנו על זה, נזכיר את זה מה? בוא נדבר על זה אחר כך, לסגור הסכמים, זה לא ככה, תביא חוזה כתוב, זה לא, זה הולך ככה בחילב. בסדר, אתה יודע מה, היום בחינם, אבל הפעם, לא, תמיר, היום, אתה יודע, פעם ראשונה נעשה את זה ככה בזה, שיווק, פעם הבאה כבר, נסגור. באמת, מכוח מה, הצדיק יכול להעיר לנו את הנקודה הזאת. הרי אנחנו, שבוע שמר, אני לא זוכר אם דיברנו על זה, רק נזכיר את זה בקצרה. כי לכאורה יש פה דבר לא כל כך מובן. הכוח
של העולם הזה, ההטעיה של העולם הזה, זה מאוד עוצמתי. אנחנו כולנו יודעים את זה. זה מאוד עוצמתי. עכשיו אנחנו מדברים מאוד יפה. הרי עוד שעתיים זה יכול לבלבל אותנו את כל הבלבולים של העולם. מצרים חוזר ונאור בתוכנו בעוצמות מאוד חריפות, הדבר הזה. ואומרת, יש בזה עוצמה מאוד גדולה. הצדיק יכול לעמוד בתוך מצרים, בתוך היאור, אם זה ארונו של יוסף בנילוס, אם זה משה בארמון של פרעה, שזה הכל הבחינה של הכוח של הצדיק לפעול, ולעורר אותנו, לעורר אותנו להתעורר. מאיפה הצדיק יש לו את הכוח הזה? מדוע לצדיק יש את הכוח להעיר לנו את הנקודה הזאת? וזו נקודה מאוד עמוקה הדבר הזה. להבין מדוע בעצם משה רבנו, יוסף הצדיק, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו, כל הצדיקים האמיתיים יכולים להעיר לנו בתוך מצרים, בתוך הגלות הפרטית שלנו, להזכיר לנו בעצם שיניים שיניים נאורים, את האור הזה. מאיפה הם, למה להם יש את הכוח הזה ולא לנו, למשל, בינינו, להעיר את זה. אז יש פה נקודה מאוד עמוקה, נקודה מאוד עמוקה. כי כל העבודה של הצדיק זה בזמן שהוא עבד, הוא נכנס לתוך ההרמונות האלה. הוא בעצמו נכנס לתוך ההרמונות של הלא טוב. והוא אמר ליצר הרע, בוא תראה לי את הסחורה שלך, בוא תפתה אותי בכל הפיתויים של העולם. תראה לי את הכל. ונכנס לעומק הדבר, והוא ברר שבתוך המקום הזה, הוא הצליח לברר שהכל שקר. שבעצם, שכל התאוות העולם הזה, זה בעצם מאחורי כל זה, יש שקר אחד גדול וחורבן אחד גדול. זה לא אמת. מה זאת אומרת זה לא אמת? הרי ברגע שיש תאווה, יש שם תענוג, נכון, ברגע שיש תאווה יש תענוג, אבל בעצם מאחורי התענוג הזה אין שום דבר, רק חורבן. ובאמת שלכל אחד מאיתנו, אם נתבונן, ברגע שאדם עובר עליו איזה רוח שטות, בפרט אם לא יודעים יסודות, האדם בטוח שפה זה בעצם חוויה, זה הגן עדן, זה התכלית כל בריאת העולם, הוא חושב שהוא הולך לקבל עכשיו, מי יודע מה הולך לקבל. ובאמת, באמת, לא, אין שום דבר, כמו שדיברנו קודם. הצדיק אומר לה סית רח על העץ הרע, בוא תראה לי את כל המציאות שלך, בוא תפתה אותי בכל המציאות שלך. העץ הרע רק מחפש לפתות, ובפרט שנכנס לנשמה כזאת קדושה, הוא מנסה לפתות אותו, העץ הרע מנסה לפתות אותו ולהראות לצדיק את כל התענוגים הכי גדולים בעולם, והצדיק יכול לעמוד שם בתוך הבית שלו, בתוך הארמון של הלא טוב, ולבטל אותו. לבטל אותו בביטול גדול מאוד. מכיוון שהוא פיתה אותו במקום כל כך עמוק ופנימי, בתוך הנפש שלו, הצדיק בתוך הנפש שלו, את כל הפיתויים שלו, משם הוא יכול להעיר לכל הנשמות. הוא מגלה לנו, יש שקר גדול בתוך זה, מאיר בתוכנו את הנקודה הזאת. וזה, כי אם זה תיאוריה, הוא לא יכול להעיר לנו. אדם שנמצא עכשיו בתוך הארמון של הלא טוב, ונהנה וחווה את החוויות של הלא טוב, יבוא מי שיגיד לו שכלי, תשמע, המקום הזה לא טוב. הוא יגיד לו, טוב, זה דעתך. הרבה דעות למקום. זה צריך, הצדיק צריך להעיר לנו את זה בתוך הלב ובתוך הנפש, שהמקום הזה באמת, זה לא התכלית האמיתית. כדי שהוא יוכל להעיר לנו הערה נפשית, לא שכלית, שכל כל אחד יכול להגיד את זה, אבל להעיר לנו את זה בתוך הלב, הוא חייב להיות במקום הזה, לחוות את המקום הזה, ולבטל אותו משם. לבטל אותו משם. זה יש גמרא ומדרש כמעט פילאים, שבוע יצא לנו לראות את זה, שבוע יצא לנו לראות את זה. זה שלמה המלך היה אחד הצדיקים שנכנס לכל עומק הבירור של המקום הזה. ושלמה המלך, הזכרנו את זה שבוע שעבר? אתם של שלמה המלך, אתם זוכרים? לא, אז אני אזכיר את זה. לא משנה, אם לא זוכרים כל כך, אז זה. גם יום ליום יביע עומר. יומיים זוכרים, אבל שבוע, כתוב יום ליום, אבל לא שבוע לשבוע יביע עומר. אז שלמה המלך כתוב שהוא התחתן עם 1,000 נשים, אבל עיקר כל ה-1,000 נשים זה הייתה בת פרעה. בת פרעה זה הייתה העיקר, שימו לב, פרשת הפרשיות שלנו. מה הוא לוקח שלמה המלך? את הבת. את הבת של פרעה הוא לוקח שלמה המלך. איזה דבר זה? מי זאת בת פרעה? זה עומק הבירור של הבת, של הבת. הוא לוקח אותה מתוכו. הם רצו לקחת אותה, את הבנות שלנו, הוא לוקח את הבת שלהם. כי היא הייתה מעורבבת מטוב ורע, אבל כל הקליפה של העולם, של התאווה הידועה, היה בבת פרעה. היה לה טוב. שלמה המלך לא היה לוקח אותה אם לא היה לה שורשים טובים. אבל היה לה קליפה נוראית. כתוב מתי נשא אותה בת, שלמה המלך, מתי נשא את בת פרעה לאישה?
מה? באותו יום שחנכו את בית המקדש הראשון, שלמה המלך התחתן עם בת פרעה. אומרת, אומר המדרש, שתי שמחות עלו לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא רצה להחריב את העולם, מרוב הקפדה על הדבר הזה. אבל באמת, כוונת שלמה המלך הייתה לטובה. כן, בסופו של דבר כן. זה גם צריך להבין, באמת, גם המושג כעס, זה עוד נושא שצריך להבין אותו. זה באמת לא פשוט הדבר הזה. אבל על כל פנים, ודאי שכוונת שלמה הייתה לטובה. ודאי שהוא התכוון פה למטרה טובה. הבן ישחי כותב ששלמה התכוון לעשות בירור של קליפת נוגה. זה הטוב והרע ביחד, להוציא את הטוב ולבטל את הרע. איך הוא עושה את זה? הלכה למעשה. טוב, יש פה איזה דבר רוחני. אבל הלכה למעשה, בפועל, איך הוא עשה את זה, שלמה המלך? אומרת הגמרא, והכניסה לו 1,000 מיני זמר. והייתה אומרת לו על המין זמר הזה, זה של עבודה זרה הזאת, זה של עבודה זרה. לילה שלם היא משמעה לו את כל הניגונים. הביאה לו את כל הניגונים. זה לא הלהקות של היום, הלהקות של היום זה ניצוץ משם. מה? לא. שלמה המלך היה בערך, בוא נעשה חשבון, הוא בנה את בית המקדש 480 שנה אחרי יציאת מצרים. אז זה לא יכול להיות בת פרעה. אבל המלכים במצרים תמיד היו נקראים פרעה. זה הפרעונים. אז אבל ברוחניות זה אותו השתלשלות. זה אותה השתלשלות רוחנית. היא לא לכן הנקראת בת פרעה. אתה רואה שלעם ישראל יש בירור גדול מאוד עם בת פרעה. מי מציל את משה? בתיה, בת פרעה. אתה רואה שלמה המלך את מי רוצה לברר? את בת פרעה. מדוע? כי שם היה, זה נקרא בירור הקליפת נוגה, כמו שהבן ישחי כותב, היה שם מצד אחד, היה ניצוצות קדושה מאוד גבוהים בבת פרעה. לכן בתיה היא צדיקה מאוד גדולה. וגם בבת פרעה של שלמה, גם היה לה שורש גבוה מאוד. אבל היה גם עליה, בגלל שהיה לה שורש כזה גבוה, היה לה גם קליפה מאוד גדולה. אז כתוב, בגמרא, בסנהדרין כתוב, הכניסה לו 1,000 מיני זמר, ואמרה לו, זה מין זמר של עבודה זרה כזאת, זה מין זמר של עבודה זרה כזאת. אתם יודעים מה זה הניגונים שהכניסה לו שם? זה אי אפשר לתאר בכלל, זה לא הניגונים של היום. הניגונים של היום זה ניצוץ שנפל משם. זה שורש הניגונים בעולם, אנחנו יודעים איזה כוח יש לניגון להשפיע. היא השפיעה לו 1,000 מיני ניגונים של עבודה זרה. זה כתוב בגמרא, במדרש רבה כתוב תוספת, ורקדה לפניו 80 ריקודים. אתם יודעים מה זה 80 ריקודים, בת פרעה רקדה לפניו? איזה, מה היה שם? והבן ישחי כותב שעשתה לו גם כישופים שם. והוא כל זה ידע, שלמה. הוא ידע את כל זה. לילה שלם, בשלמה המלך, שומע את כל הניגונים של העבודה הזרה, רואה 80 ריקודים. ראיתי, באחד במפרשים כותב, ולא היה אדם שהיא לא מצא חן בעיניו, בת פרעה. היא הייתה כל כך שמחה ואור היה בה, זה לא פשוט, זה שורש מאוד גבוה בקדושה עם תומה, זה לא פשוט לברר את זה. שלמה המלך הולך 80 ריקודים רואות הרוקדת, זה כמה שעות לקח, עם כל הניגונים. מה רצה שלמה המלך לעשות בזה? מה הוא נכנס למקום הזה? מה רצה שלמה המלך לעשות במקום הזה? למעשה, זה עבודה נוראית מאוד, כי שלמה הוא בן דוד, הוא בחינת משיח בן דוד. באותו לילה שנבנה בית המקדש, היה קדושה גבוהה מאוד מאוד בעולם. רבנו ארי כותב, שמבריאת העולם, עד משיח לא יהיה כזאת קדושה בעולם, כמו בימים הראשונים שבנה שלמה המלך את בית המקדש. אתם יודעים, עד כמה הקדושה הייתה גבוהה? שכתוב, הגמרא אומרת את זה, באותם ימים, זה היה יצא שבעה ימי חנוכת בית המקדש, זה יצא ביום הכיפורים, מזין בתשרי עד סוכות, זה היה אז חנכו את בית המקדש. עם ישראל לא התענה באותו יום הכיפורים. מרוב השמחה הם אכלו ושתו, פחדו, אולי נענש על זה, יצא בת קול ואמרה, כולם מזומנים לעולם הבא, אין לכם שום עבירה בזה. קדושת החנוכה של בית המקדש הייתה יותר גבוהה מקדושת יום הכיפורים, באותה שנה, זה גמרא ומדרש מפורש, הדבר הזה. מה רצה שלמה המלך בעבודה הזאת עם בת פרעה? מה הוא רצה? שלמה המלך אמר, אני נכנס לעומק הקליפה, לפיתויים הכי גדולים בעולם, ואני לא התבלבל לרגע אחד לתת מציאות וממשות לסית רחה במקום הזה. זה מה שהוא אומר. הוא אומר, תראה לי את כל הפיתויים שלך. כישופים, ריקודים, ניגונים, תראה לי את כל היופי שלך. כל החן שלך, תביא לי את כלו. בת פרעה הייתה כל החן של המקום הזה. עם כל הפיתויים שבעולם, שלמה המלך יושב כמה שעות ומסתכל על זה, וכל העבודה שלו בפנימיות, לא לתת לזה ממשות, לא כחוט השערה. לא נתן לזה ממשות.
הייתה אשתו, הוא נשא אותה לאישה, הייתה אשתו, אבל הוא לא נתן לזה ממשות, זה היה בדרך הקדושה כמו באמת, ואז באמת הוא פעל תיקון גדול מאוד, שלמה, ואף על פי שכתוב, שבסופו של דבר בלית זקנותו איתו נשב את לבבו, בדקות, אז יש בזה שאלה מאוד גדולה על הדבר הזה, לכאורה הוא טעה, לכאורה הוא טעה, אבל צריך לדעת ששלמה המלך עשה פה בירורים עצומים ונוראים עד שיבוא משיח צדקנו, הוא עזר לנו בבירור הזה, שלמה המלך. אבל מה שהוא לא השלים את העבודה שלו, כי הוא רצה לעשות גאולה שלמה. מה, לעת זקנותו איתו נשב את לבבו, זה היה מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא רצה שתהיה גאולה עוד. לכן הוא לא נתן לו לפעול את הפעולה הזאת. אבל באמת שלמה המלך, זה לא שיש עליו הקפדה אמיתית על שלמה המלך. יש דבר מעניין, יש גמרא מעניינת, הגמרא בסנהדרין אומרת, שאנשי כנסת גדולה בנו את בית המקדש השני, התיישבו ולהגיד איזה אנשים אין להם חלק לעולם הבא. דיברנו בעבר שאין הכוונה שאין להם מקום בגן עדן, הם מפסידים איזושהי בחינה בגן עדן. אז מנוי שמה שלוש אדיוטות, כלומר שלוש אנשים רגילים וארבעה מלאכים אין להם חלק לעולם הבא. אומרת הגמרא בסנהדרין, ורצו למנות את שלמה המלך כאילו אין לו חלק לעולם הבא, שהוא מהמלאכים שאין לו חלק לעולם הבא. אז אומרת הגמרא שהם ישבו והתחילו לדון בשלמה המלך, התחילה אש לבעור בספסלים שלהם. אז הם הבינו שזה משמיים, אומרים להם אל תדונו פה. מה הם אמרו? שכנסו דלה? לא משגיחים בזה, חיבו את האש, המשיכו. אומרת הגמרא, בא אליהם דוד המלך. דוד המלך התגלה, אמר להם אל תמנו את שלמה בני בין הזה. לא משגיחים בך. יצא בת קול ואמר להם אל תמנו את שלמה המלך. אמרו, לא משגיחים בך, לא משגיחים בבת קול. בפעם, הסימן הרביעי יצא בת קול ואמרה, וכי אתם אמונים להחליט מי יש לו עולם הבא, אין לו עולם הבא? זה אני, הקדוש ברוך אומר להם, אל תתערבו בעניינים שלי, אני רוצה לתת לו עולם הבא, מה אתם מתערבים בזה? טוב, פה כבר זה, טוב, פה אמרו, טוב, כבר, הקדוש ברוך אומר לנו לא להתעסק עם זה, אנחנו חייבים לו, ירדו מהעניין, לא מנו את שלמה המלך. שואל אחד המפרשים, אין אליהו, שואל שאלה שמה, שואל, תגיד, מה אתם מתעקשים כל כך? מה, אתם יושבים, אתם רציתם, חשבתם אולי לשלמה המלך, אין חלק לעולם הבא, בסדר, ישבתם, אש, דוד מבקש לכם, בת כל, מה אתם דוחים את כל זה? עד שהקדוש ברוך הוא בא ואומר לכם, אל תתערבו בעניינים שלי, אני מחליט למי יש עולם הבא, מה אתם בכלל נכנסים למקום הזה? אומר העין אליהו, למה הם התעקשו כל כך? אומר, תירוץ נפלא מאוד, העין אליהו, מה תירוץ נפלא מאוד? אומר העין אליהו, כתוב, ויעש שלמה הרע בעיני השם. זה פסוק בספר מלאכים. אנשי כנסת גדולה חכמים ידעו שזה לא כפשוטו, זה רק משהו דק שבדקות. הם ידעו שזה משהו דק, ואין הכוונה כפשוטו. הם אמרו, אבל אם אנחנו נגיד, נפרש ככה את הפסוק, מי יאמין לנו? מי יאמין לנו? יגידו שאנחנו רוצים למת זכות על שלמה המלך. מה הם עשו? אמרו, אנחנו נבוא ונטען שלשלמה המלך אין לו חלק לעולם הבא, שהם ידעו שיש לו חלק לעולם הבא. הם ידעו שיש לו חלק לעולם הבא. והם אמרו, אנחנו כי ביכול נכפה את הקדוש ברוך הוא להגיד בפורש, אל תתערבו בעניין שלי, יש לו חלק לעולם הבא, כדי לגלות לכל העולם של שלמה צדיק. לכן הם דחו את כל הסימנים, כדי שכל פעם יהיה עוד סימן, עוד סימן, עד שכבר אי אפשר יהיה להכחיש את הסימנים, שבאמת יש לו חלק לעולם הבא, הוא צדיק. אבל הם כיוונו את זה לטובת שלמה המלך. ככה אחד המפרשים אומר, זה פירוש נפלא מאוד, אמרנו על הפירוש הזה שלו, של העין אליהו. אבל ודאי ששלמה המלך כל מעשיו היה לו שם שמיים, והוא קודש הקודשים שלמה המלך. רק ממנו אנחנו לומדים את העבודה, מה זה העבודה של הצדיק, שהצדיק נכנס לתוך הבית הבליעה של הסתרא אחא, ואומר לסתרא אחא, בואי תפתי אותי. למה הוא עושה את זה? כדי לעזור לנו, שאנחנו כן התפתנו, להאיר לנו במקום שלנו, שאנחנו נפלנו לאן שנפלנו, התבלבלנו ואז שהתבלבלנו, להאיר לנו, תדע לך, אין שם שום דבר. מה שאנחנו מקבלים כוח לבטל את זה, זה הכל מכוח הצדיקים שנכנסו למקום הזה. זה הבירור של בת פרעה.